ערב טוב, אני שמח להיות כאן שוב ברעננה, ברוך השם. פעם שעברה שהיינו פה היה מהומות, סגרנו את הרחוב. השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת חנה מרים בת אברהם. אנחנו מתקרבים כידוע, אתם יודעים, זו ההרצאה האחרונה שלי פה בארץ. אני חוזר לארצות הברית מחר. זה היה, ברוך השם, מסע מוצלח. שידרנו כל לילה בשידור ישיר לעשרות אלפי אנשים. גם הלילה. מקווה שאנשים לא רק הקשיבו, אלא ממש הפנימו ועושים את השינוי הנחוץ כדי להגיע ליום הדין, לראש השנה, מוכנים. חבל, להגיע עד לבאר ולא לשתות ממנה, הכאב הוא הרבה יותר גדול מאחד שלא ניסה למצוא את הבאר. כל מי שכאן, סימן שאכפת לו. כל מי שהשתתף בכל הדרשות וצפה בבית, סימן שאכפת לו. מי שכבר בא לשיעורי תורה וצופה ומקשיב, סימן שהוא רוצה להיות צדיק. אז אם בסוף הוא יישאר רחוק מהצדקות, האכזבה היא הרבה יותר גדולה. עד שלא ידע, לא שמע, לא מבין מימינו, משמאלו, בסדר, נו. רוב העולם הוא כזה. אבל אחד שאכפת לו ובא ומשתדל, ובסוף יישאר אותו דבר, לא חבל? שמתי לב שהרבה אנשים לא מבינים באמת מה עיקר התכלית בחיים. כולם יודעים שצריכים לשמור מצוות ושהעולם הזה הוא פרוסדור לעולם הבא. היום לעשותם ומחר לקבל את שכרם, כמו שהגמרא אומרת. כולם מבינים שצריכים לשמור שבת, לאכול כשר, להניח תפילין, ציצית, טלית, חסד, צדקות, כל הדברים האלה כבר הבינו כולם. מה שעדיין לא הבינו כולם, וזה חמור מאוד, מאוד מאוד חמור, שאם בני אדם יישארו מושחתים במידות, שום דבר לא יעזור להם, לא ביום הדין, לא ביום הפטירה, ולא ביום הדין הגדול הסופי, הנורא, שום דבר לא יעזור. אם אנשים לא יתקנו את המידות המושחתות, שום דבר לא יעזור להם ביום הדין. זה חייבים להבין אחת לתמיד. אני שמתי לב למשל, אני גם מדבר פה עם אנשים ואני שומע על מה מתלוננים. אני בעצמי גם רואה הרבה מהדברים. יש, לא יודע אם לקרוא לזה תרבות ישראלית או מציאות, לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. אבל שמתי לב שיש פה, איך להגדיר את זה, שאנשים לא ייפגעו, יש פה מין איזה סוג של קנאה בין האנשים ותחרות, מין, לא יודע אם זה שנאת חינם, כי בסופו של דבר הישראלים לא שונאים אחד את השני. ברגע של צרה ירוצו, יעזרו, שישברו המחיצות, שלא תהיה ברירה, שיפלו פה טילים, קטיושות, רקטות, אז פתאום כולם יהיו אחים. זאת אומרת, האמת זה שבאמת רוצים להיות בסדר, אבל שמתי לב, כל אחד אכפת לו מה השני מרוויח, ועד שיש איזה אחד מצליחן, כולם שונאים אותו כמעט, ומקללים אותו, אם זה במגרש כדורגל, ואם זה במגרש כדורסל, ואם זה בממשלה, ואם זה באינטרנט, ומאחלים לו רע, ושמחים שהוא נכשל, כאילו שזה בא על חשבונם המיליונים שהוא מרוויח. וזה אפילו אנשים דתיים, אלה חילונים, הם בתחרות, כל אחד חושב להיות מיליונר, מיליארדר, לכבוש את העולם, אין להם מושג למה הם חיים. נו, מה אתה כבר מצפה? אבל מי שכבר הבין שהקדוש ברוך הוא נותן למי שהוא רוצה מה שהוא רוצה, וככה הוא החליט,
ואם אתה באמת אוהב את השם, אז אתה חייב לכבד את החלטתו ולקבל את זה באהבה, גם אם אין לך כלום. זה בכלל לא עניינך מה יש לשכן. וזה לא יכול להיות כזה דבר שאיזה שכן יקנה מכונית חדשה ושכנים מהבניין יבוא עם איזה מפתח ויעשו לו שריטה על המכונית. אלפי שקלים נזק. זה רצח, זה רשעות כזאת. רק מה כואב? שאנשים לא מבינים שעל הדברים האלה מקבלים את העונשים הכי קשים שיש. אני אסביר לכם למה. רוב האנשים הם בכלל לא מבינים מה זה התורה. הם לא מבינים מה זה הקדוש ברוך הוא, עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשיך בספר מכתבים, יום הדין, כל פרט קטן בעולם, הכל מוקלל, הם לא מבינים את זה. חיים במין נסך הדעת, באיזה חלום. ברגע של צרה הם נזכרים בהשם, זה כן. הם קיבלו איזה זימון למס הכנסה, אוי לא, אוי אלוקים, לא, אל תעשה לי את זה, פליז, לא. או שחס וחלילה הרופא אמר, אני צריך להפנות אותך ל-MRI, ראיתי שם איזה גידול לא מוצא חן בעיניי. אז פתאום הוא נזכר בהשם, מתחיל לפקוד וזה. זה בדרך כלל קורה, בסדר, נו. או בזמן תאונה, או כל מיני בעיות, אז נזכרים בהשם. גם החילונים הכי גדולים, תאמינו לי. אולי הם מתביישים להודות בזה, אבל בשעת צרה הם גם כן מבינים שמי שיושיע אותם זה רק בורא עולם. אז בסדר, אבל ביום-יום, בחיי היום-יום, על הדברים האלה יש את העונשים הכי קשים, בגלל ש... על כל דבר אתה תוכל לטעון טענות. לא למדתי בישיבה, ההורים שלי לא היו דתיים, גדלתי בתל אביב, גדלתי, אני יודע מה, בחוף הים, גדלתי כמו בהמה, לא לימדו אותי ערכים, למדתי בבית ספר חילוני, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, כל מיני שטויות. אז דפקו לי את הראש, הרסו לי את החיים, מה אתה רוצה? ככה הוא יגיד לקדוש ברוך הוא ביום הדין. וחלק מהטענות האלה, הן יהיו לכאורה מוצדקות. באמת, איזה מורה היה לו בבית ספר? מה היה לו? היה לו עד שמיים? איזה בית ספר הוא למד? בנים, בנות, כמו חוף הים. בא לבית הספר, רוצה להתרכז בלימודים, 40-50 ילדות ערומות מסביבו, איך הוא יכול להתרכז בלימודים? ילד מתבגר, זורקים לו כאלה ניסיונות, גיל 15, 14, 13, הורסים לו את החיים עוד לפני שהתחילו לו החיים. וכבר לא מדבר על הכפירה שמלמדים אותו, ועל התרבות הזאת, ועל על הדיבור, ועל הכללות, ועל כל הדברים שקורים היום פה. ובסוף אומרים לו, תחזור בתשובה, תהיה צדיק, תלמד תורה. הבן אדם הזה כבר שרוף, 70-80% החיים שלו כבר גמורים. לך עכשיו תצא מהבוץ הזה, תתנקה, תהיה בן אדם. זאת אומרת, מי שבא ליום הדין ואומר, הם הרסו לי את החיים. ההורים שלי הכניסו אותי בכזה בית ספר, זהו זה. מה אתה רוצה ממני? מה? אם היית שם אותי במאה שערים, והייתי גודל שם איזה ילד חסיד מהבוקר עד הלילה, משניות, גמרות, שמירת העיניים, מקווה, מה, אני הייתי נהיה ככה? וזאת טענה חזקה, שלא תחשבו, זה לא בדיחה. אבל מה יהרוס את הכל? על הדברים שהם לא קשורים בדת. על זה יחרצו את הגורל שלך, כי לזה אין תירוצים. זה גם אם היית גוי, היו מענישים אותך. אם אתה שורט מכונית של השכן, או אם כואב לך שהשכן עושה כסף, מה זה עניינך? אם אתה הולך ומנסה להזיק לו, או שאתה מקלל אותו במגרש כדורגל, בגלל שהוא קיבל חוזה והוא מרוויח מיליונים, על זה יחתכו אותך לחתיכות. על זה. למה? זה אין תירוצים. זה יגידו לך, אתה לא בן אדם, עזוב עכשיו דתי, שומר שבת. זה בסדר, מבינים איזה חינוך קיבלת. אבל להיות בן אדם, הרי מה אומרים? דרך ארץ קדמה לתורה. אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון. קודם כל תעשה אותו בן אדם, תלמד אותו פרקי אבות, תלמד אותו להיות בן אדם. תלמד אותו מידות, תכלית החיים. עכשיו בוא נתחיל ללמד אותו גמרא. על זה גם את הגויים האנשים. אם הגוי הזיק למישהו בגלל שהוא מקנה בו, גם הוא יקבל עונש. או על זה שאתה מלכלך את הרחובות, באת לפיקניק בפארק, ישבת עם כל המשפחה, 500 שקיות זרוקות,
כל מיני פחי זבל, הכל זרוק, ואתה יוצא כמו בהמה, לא מזיז לך בכלל, שעוד מעט צריכים לבוא אנשים, ויש שם את כל הלכלוך שלך, השולחנות שלך, או שאתה הולך לאיזה מסעדה, שאתה צריך לאסוף את הדברים שלך, ואתה זורק שם הכל, אוכפת לך, ובורח, או שאתה גונב בתור, או כל הדברים האלה. על זה אנשים קבלו את העונשים הכי קשים. היום הייתי אצל אחד הרבנים החשובים שיש בעולם היום. בעולם התשובה הוא מעמודי התווך. הוא אחד ממייסדי ערכים, והוא בעצמו דרשן דגול וכותב ספרים, והוא אדם חכם בכל הנושאים, בכל התחומים ובכל קנה מידה. מי זה? הרב יוסף בן פורט. הדרשן גם דגול, אבל בעיקר אדם מאוד מאוד חכם, מאוד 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 חכם, באמת מאוד חכם. אף אחד לא יוכל לערער על חוכמתו. התחלנו לדבר על כל מיני עניינים, ואחד העניינים הוא שאל אותי ככה. אומר לי, חשבת פעם, איך זה שבפולין מתו יותר יהודים מבגרמניה בשואה? הרי בגרמניה כולם היו כמו גויים גמורים, התבוללות גדולה, נראו לגמרי חילונים, לא אכפת להם בכלל מכלום. ובפולין עוד היו הרבה יהודים שומרי מצוות. נכון, גם שם היה הרבה חילונים, אבל עוד היה יותר יהדות שם. 3 מיליון מתו בפולין. הכי הרבה מכל המדינות. אז לכאורה אומר, אם השואה הייתה עונש על זה שירדנו מן הדרך, הפסקנו לשמור מצוות, אז מדינות כמו גרמניה, אוסטריה, כאלה, היו צריכים להיענש הכי הרבה מבחינת אחוזים. לא דווקא פולין. וקושייה יפה, נכון? קושייה חזקה. אז הוא אומר, מה התשובה? הוא אומר, בדיוק כמו בדור המבול, על מה הוכרע גורלנו? על גזל, על מידות, על חוסר יושר. הוא אומר, בגרמניה כולם נהיו כמעט כמו גויים, אבל היו ישרים כמו סרגל. לא גונבים, ביזניס זה ביזניס. נהיו גויים, אבל מילה זה מילה, ביזניס זה ביזניס, גוי נכנס, לא מרמים אותו, לא גונבים אותו, לא כלום. ובמקומות אחרים, הרי אחרי שהרגו את כל היהודים האלה בפולין ואלה ששרדו מסכנים, מי הרג את אלה ששרדו? הפולנים. זה לא קרה במדינות אחרות. הם באו עם גרזנים והרגו אותם, פיצצו להם את הראשים. שאלו אותם אחרי המלחמה, איזה רשעות. למה הלכתם להרוג את המסכנים האלה שנותרו? מה הם ענו? הם ענו. זה לא עכשיו איזו השערה של הרב או שלי. הגויים ענו, הקוזאקים אלה הפולנים. מה ענו? רק מהמחשבה שהם יחזרו פה לעסקים כמו שהיה לפני, והתעללו בנו וירמו אותנו כמו שהיה לפני, לא יכולנו אפילו רק לדמיין כזה דבר. היינו חייבים לגמור את העבודה של הנאצים. ככה הם ענו. כל אחד, זה ענה והוא ענה, כל הפולנים שראינו אותם. זאת אומרת, מה גרם בסופו של דבר? דווקא הגזל. הונאת הגויים, חוסר יחס לגויים. אני פעם סיפרתי מעשה מדהים, באמת, אם מישהו לא שמע אותו, רק בשביל זה השווה לבוא הלילה. היה איזה צדיק אחד, שהייתה לו חנות לשוקולדים, תה, קפה, סוכר, וזה היה בעיר, ברחוב, שכל החנויות היו ככה. תה, קפה, ממתקים, סוכר. היה רחוב כזה מלא בכאלה חנויות. ושהתחיל ליל הבדולח, קריסטלנח, ליל הבדולח, אז הם הלכו עם מחשימם ושרפו כל דבר שרק הריח כיהודי. בתי כנסת, בתים, איפה שהייתה מזוזה שרפו. בבוקר, אחרי שכל הלילה כל אירופה עלתה באש, אמר לו הבן לאביו, בוא נלך לחנות, נראה מה נשאר, אם משהו נשאר בכלל. נכנסו לרחוב וראו את כל חנויות השוקולד והממתקים, כולם שרופות. 1, 2, 3, צד השני, הכל שרוף. והחנות שלהם היא באמצע הבלוק. הם הולכים ככה במתח, אולי עוד נציל משהו. מגיעים לחנות שלהם,
שלמה לחלוטין. אין שום שריפה. מסתכלים אחד על השני, זה לא יכול להיות, כזה נס, מה? חנות אחת לא נשארה פה. מה פתאום החנות שלנו עומדת פה שלמה? לא נגעו בה. פתחו את החנות, מסתכלים בפנים, הכל 100%. אומר לו הבן לאבא, אבא עכשיו זו הזדמנות להתעשר. אין תחרות. תשלש מהר את המחירים. אין לנו עכשיו מתחרים, ייקח כמה חודשים עד שיפתחו מחדש. אז האבא אמר לו, אתה לא מתבייש להתעשר על הדם של יהודים שאיבדו את כל מה שיש להם? זה מה שאני רוצה, להתעשר על הדם של מסכנים? גם להתעשר צריך לעשות עם מצפון. לא על אלה שקוברים מסכנים ומרמים אותם או שהושקים אותם או שמנצלים אותם. כמו חברות התעופה. פתאום איזה מישהו מסכן, קרה לו איזה אסון, פטירה, לוויה, איזה פתאום רגע, הוא צריך מהיום להיום לטוס, פי ארבע הם מחייבים אותו. רוצחים אותו. למה? העולם זה סדום ועמורה, זה למה. לטוס, הייתי צריך לשלוח את הבן שלי ללוס אנג'לס מהיום למחר? בדרך כלל, הלוך חזור עולה $320. הלוך חזור מניו יורק. רק הלוך $1,400. יותר מכרטיס לארץ. כיוון אחד. מה הם עושים? תחשבו, פי שש, פי שבע. ככה הם מושקים את האנשים. אם היה כמה זה פוליטיקאי ישר, היה אומר, אין כזה דבר, כל יום מחיר אחר. עושים מחיר ונעשה את החשבון של הרווח שלכם, כל השנה אותם מחירים. זהו זה. אם זה מניו יורק לפה $1,000, זה $1,000 כל השנה. לא עולה, לא יורד. כולם יודעים, אף אחד לא צריך להשוות, כל החברות, כולם אותו מחיר. זהו זה. כל השנה, כמו בכל שאר המוצרים. לא תנצלו אנשים בשעת צרה. אבל אף אחד לא מדבר. וגם שיש מישהו שמדבר, הם מיד משחדים אותו. שטוב. שולחים לו איזה בית מלון, משהו על חשבונם. איך החברות התרופות באמריקה הורגים אנשים? הם עושים תרופות שעושים לאנשים מחלות, שאחרי זה מצטרכו עוד תרופות, והם גם מייצרים את התרופה לתרופה. והפוליטיקאים, כדי שזה ילך, מקבלים מיליונים ומאשרים את זה. כל רמאות. כמה אנשים מתו בגלל שהלכו לבית חולים לטיפול מזערי. סתם, לטיפול קטן. שם קיבלו זיהום ומתו. מיליונים בעולם, מיליונים מתו בבתי חולים. אם היו נשארים עוד שבוע לסבול בבית, לישון במיטה, עם תרופות של סבתא, היו חיים עוד 20-30 שנה. כמובן, הכל זה חיים ומוות ביד השם, כן. טוב, נחזור לשני היהודים, האב והבן. אומר לו, תשלש את המחירים. אומר, חס וחלילה, אתה לא מעלה אף מחיר. התחילו, פתחו את החנות, מגיעים כל מיני אנשים עמומים, מסתכלים, שוד ושבר. פתאום, שעה 11 בבוקר, מגיע ג'יפ עם חייל גרמני. אמרו, וואו, וואו, אולי עכשיו אותנו השאירו לסוף. מי יודע עכשיו מה יעשו לנו? נכנס החייל הגרמני, הוריד את הקסדה, אומר להם, אתם מכירים אותי? אומר לו, כן. אתה היית עובד, מביא לנו משלוחים של שוקולדים וכל מיני דברים. נהיית חייל? כן. אתם בטח מתפלאים למה החנות שלכם לא שרופה, כמו כל שאר החנויות בו. אומר, נכון. אומר, אני ברגע ששמעתי שכאן הולכים ושורפים את כל החנויות של היהודים, דבר ראשון שבא לי בראש זה אתם. לקחתי את הרובה שלי, הגעתי לכאן אתמול בערב, עמדתי כאן כל הלילה ושמרתי לכם על החנות. כל אחד שבא עם לפיד לשרוף לכם את החנות, אמרתי שיש פקודה מלמעלה, לא לגעת בחנות הזאת. אתם יודעים למה? למה לא שמרתי על החנויות האחרות? כי במשך השנים שאני הבאתי לכאן ארגזים של שוקולדים וכל מיני דברים כל שבוע, שני היהודים היחידים
שהתייחסו אליי כבן אדם ובאו לעזור לי מהמסעית להכניס, ותמיד הציעו לי מים, שתייה, קצת עוגיות, משהו. זה היו אתם. אף אחד פה לא התייחס אליי כבן אדם. הייתי אפילו אומר שלום, לא היו עונים לי. למה? אני גוי, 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 שגץ, גוי. אני לא בן אדם. רק אתם דיברתם אליי בכבוד, רק אתם עזרתם לי להכניס, רק אתם הצעתם לי שתייה. לכם לא מגיע שישרפו לכם את החנות. אתם רואים מה זה, רבותיי? לא להבין לא נכון. עשיו שונא ליעקב גם שיעקב הוא מושלם. זה הלכה. שואלים, מה זה שייך להלכה? תגיד מציאות. מציאות. תגיד מציאות. עשיו שונא ליעקב, חוק בטבע. מה זה הלכה? הלכה. מה זה הלכה? דבר שלא משתנה. זה לא רק שזה מציאות, אומרת לך התורה. זה מציאות שלעולם לא תשתנה. כמו שאי אפשר לשנות את הלכות שבת לעולם, לעולם אי אפשר יהיה להדליק אש בשבת. לעולם. גם אם ישנו איך מדליקים את האש. פעם הדליקו על ידי אבנים, ואחר כך על ידי גפרורים, ועל יום על ידי לחיצת כפתור. אין שום הבדל, או על ידי מנוע של אוטו. לא תבערו אש בכל מושבתכם, זה לעולם לא ישתנה, זהו. אתה יכול לשנות כל מיני כפתורים, עניינים, שלט, מה זה משנה? לא תבערו אש בכל מושבותיכם. מובן? אותו דבר פה אומרת לך התורה, הלכה עשיו שונא ליעקב, אבל גם שבן אדם שונא מישהו, הוא נוקט נגדו צעדים כשהמישהו הזה עולה לו על העצבים. כל עוד המישהו הזה שקט ואיך אומרים, בפינה שלו, הוא לא מגרה לו את העצבים. מתי הוא מגרה לו את העצבים? שהוא רואה דברים שמעצבנים אותו, אז השנאה הזאת פורצת וזה נגמר ברצח. אתם מבינים מה אני אומר או לא? למשל, ברגע שעכשיו איזה נאצי בניו יורק, הוא כל הזמן שונא יהודים. כל הזמן, כל החיים שלו, מאז שהוא ילד, גם אבא שלו, גם סבא שלו, הוא שונא יהודים, הוא נאצי. הוא תמיד כותב נגד יהודי, הכל. מתי הוא מתעורר ללכת לעשות איזה פיגוע או לדקור או לראות? שהוא רואה בחדשות עכשיו איזה זוג חרדים או משהו שה-FBI תפס אותם, שמרמים את הממשלה או משהו כזה, פתאום למחרת שורפים איזה 10 מכוניות בלייקווד, שכונה חרדית. תמיד, אחרי שמראים שהיהודים שרחו במשהו, יש התקפות אנטישמיות. זה לא שהם לא אנטישמים בין לבין, כל הזמן הם אנטישמים. אבל למה אתה מתגרה? יש כלב שרוצה לאכול את החתול. אם החתול יתגרה בו, הוא ימות הרבה יותר מהר. מה השאלה בכלל? תראו, יעקב אבינו, הוא כבר גילה לנו את הסוד, שהלכו לקנות סחורה במצרים. הלכו לקנות אוכל, לא ידעו שיוסף הוא שר האוצר עדיין. יעקב אמר להם שלא תיכנסו כולכם באותה דלת. למה? מה הבעיה? נשים עכשיו קבוצה של בחורים. למה? הם באים עם הרבה מזומן. משפחה עשירה, יעקב אבינו עשיר. אז אם ייכנסו כל הבנים וכל אחד עם שק מלא בכסף, מיד העיניים שלהם כולם יהיו עליהם. מה זה? מאיפה אלה באו? ישר התנכלו אליהם. בואי נה, אתם באתם לפה בלי ויזה, באו רגע לחקירה, תראה מה יש לכם בקתיקים, השתלו להם שם איזה סם. בשביל מה עושים את זה? בגלל שהיהודים הדליקו להם אור. מה? לכם יש מיליונים ולנו אין מה לאכול? איך מתנכלים לחסידים באומן? כל האוקראינים. הרי זה לא הגיוני, הם צריכים לנשק להם את הרגליים. בלעדיהם לא היה להם מה לאכול. הנבלות האלה, עד שהתחילו ללכת לשם לפני 20 ומשהו שנה, הרי לפני 30 שנה לא היה מניין שם. היו 12 נוסעים בשנה, זהו, קבוצה של זקנים ברסלבים. פתאום סוכני הנסיעות התחילו לעשות תעמולה, עבדו על כולם בעיניים, והיום יש לך 30,000 הולכים. עובדים על כולם בעיניים, וזה אפק העדר.
אחד ועוד שניים ועוד ארבע, וזה רק הולך וגודל, ואפילו אף אחד לא חושב שבכלל לא קבור שם, 30 שנה הוא בצפת כבר. סתם, נושאים, הפנינג. אלה האוקראינים, הם בכלל היו צריכים לנשק להם את הרגליים. איך אומרים? בואו, ברוכים הבאים, בשדה תרופה, איך אפשר לעזור לכם? למה? אתם מביאים לנו את כל הפרנסה. סוחרים פה דירות עלובות, $1,000, כרטיסים, חברות התור. זה בשבילם יותר טוב מהאוצר. מי היה בא אליהם למקום הזה בכלל? ומה הם עושים? רוצחים, שודדים, עושים כל מיני דברים. לפני כמה שנים הם נעלו את השער בשדה תרופה. נשארו מאות חסידים, ביניהם זקנים. היה קור כלבים, ספר לי איזה מישהו שהיה שם. הוא אומר, היה שם קור כמו סכין, סכין, רצח, רוח, קור אימים. אתם יודעים, הישראלים לא בנויים לקור, הם אוהבים חום, לחות. עכשיו תכניס אותם בקור של רוסיה, אוקראינה. דקה הם עומדים ברחוב ומתעלפים. החזיקו אותם 3 שעות בחוץ, אנשים עמדו למות. דפקו על הדלתות, בכוונה הם לא פותחים, מחשימם. רוצים לראות אותם שמתים מהקור. עכשיו צעקו, יש פה ילדים, זקנים, פחדו שאולי איזה שערוריה דיפלומטית. ברגע האחרון הכניסו אותם, הכניסו רק את הזקנים, לא את כולם. אז אם תשאל אותם, את האנטישמים האלה, יגידו לך, שונאים אותם, תראה איך הם מתנהגים, עושים רעש במטוסים, צועקים, שרים, בשדה תעופה. לכן אני אומר, אסור לתת להם שום סיבה, כי הם כבר ככה טעונים. זה מה שיעקב אמר. וזה מה שכל יהודי צריך לדעת, במיוחד שהוא חי בגלות, לא למשוך יותר מדי תשומת לב. הגויים האלה קשי יום, עובדים, הורגים את עצמם. בעל הדירה שלו, יהודי. העורך דין שמוציא אותו מהדירה, יהודי. השופט שחתם על הצו, יהודי. הוא מחפש עכשיו דירה חדשה, גם זה בעל הבית יהודי. הוא יוצא לרחוב, 15 מרצדסים, כולם יהודים. עובר את הכביש, 10 לקסיס, כולם יהודים. בא עכשיו לאיזה רעיון עבודה, מי המנג'ר? ליבוביץ'. מנסה מקום אחר, אורוביץ. מנסה מקום אחר, לוי. זה בונה לו את הפיצוץ. עד שבא הפיצוץ. כבר אין לו, איך אומר? מה יש לי להפסיד? הולך, עושה התקפה. ככה זה עובד. נחזור לעניין. התחלתי להסביר. מי שבאמת רוצה לעבור בדין, חז"ל אמרו את הסוד. מה הסוד? המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. ביום הדין, כמה פשעים יש לך? כמה פשעים? לשון הרע, חילולי שבת, תפילות. מה לא? מה לא? מי יכול בכלל לספור כמה עבירות יש לו? אומרים לך, אתה רוצה לנצל? הוקוס פוקוס. תעביר על מידותיך. תשפיל את עצמך, תהיה ענב. מספיק להיות טווס. תפסיק להיות אלים. לא רק פיזית, מילולית. יש כאן מין אווירה כזאת של אלימות מילולית, שאני לא יודע אם יש אותה בעוד מקום בעולם. תרבות הדיבור כאן הוא יותר גרוע בהרבה מלרצוח פיזית. באינטרנט אנשים רוצחים אחד את השני בלי רחמים, בכל הודעה, בכל תגובה, כל כתבה שקרית שמעלים, אפילו אנשים שיודעים שזה שקר, מוסיפים אש למדורה. על זה נחרב בית המקדש, על הרבה פחות מזה. מה אתם חושבים בזמן חורבן בית המקדש, אנשים ככה כללו אחד את השני, והמציאו עלילות ופרסמו את זה ברחובות? מה פתאום? היה סוג של שנאת חינם. מה זה סוג של שנאת חינם? ראיתם את המעשה שהיה עם קמצא בר קמצא. האויב שלו הגיע לסעודה. אמר לו, לך. אומר לו, לא, אני אשלם לה למנה. עזוב, אל תעשה סיפור, אל תעליב אותי. אני אשלם, כמה שעלה, הנה כך, תגיד כמה, $100, כך. לא, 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 תעוף מפה. טוב, אני אשלם לך על כל הסעודה.
מאות אנשים שם. אז צריך לשלם לו עכשיו איזה $5,000 על כל הסעודה. אני אשלם לך על הכל, תגיד כמה, הנה אני עכשיו נותן לך. לא, לא, תעוף, תראו איזה שנאה. הרי גם לשנאה יש גבול. שנאה בדרך כלל פותרים בכסף. מי ששונא אותך, שלח לו איזה חבילת מזומנים, 80% מהכעס ירד מיד מה. מיד הלך הכעס, תזכר למצוות. הלך הכעס. אני סיפרתי פעם את הסיפור שאבא שלי סיפר לי במפעלי היעלומים פה. פעם היו מוכרים פה חלב בבקבוקי זכוכית. היו מחליפים. המבוגרים מעניינים פה בראש. אז היה איזה אחד שמיל, שמיל. מה זה שמיל ביידיש? שמואל. שמיל. הם לא יודעים להגיד הוא. אז הם אומרים אי. בוריך הי. במקום ברוך הוא, בוריך הי. אז גם שמו, במקום שמו זה שמי. שמיל. זה השם, שמיל. פעם שמעתם שמיל, זה שמואל. אז החלבן קוראים לו שמואל. אז הוא מגיע, הוא מעלה את הארגזים לפועלי יעלומים, אלה המלטשי יעלומים. ובדרך כלל, בכל מפעל תמיד תמצא כמה ליצנים שחומדים לצון, שעמם להם כל היום לוטשים יעלומים, העיניים שלהם יוצאות. אז איך אומרים, תפסו איזה קורבן לצחוק עליו. אז אחד, טעם את החלב, היה חמוץ. אתם מכירים את זה שהחלב מחמיץ? איך ששמיל ירד לאופניים שלו עם הבקבוקים, שהפך לו את זה מקומה שנייה על הראש. את החלב שכבר נהיה שמנת חמוצה, פאק, נפל לשמיל על הראש. זה שמיל לא ילד קטן, זה מבוגר. הוא הסתכל למעלה, קלט את הפועל הזה. עכשיו הוא בהסתערות, יש לו שתי קומות לעלות, הוא רץ. אבא שלי אומר, הפועל נלחץ. מה, עכשיו אני ירביץ לזקן, יבוא ירביץ לי, יהיה פה מכות. לא נעים, מה אני אעשה עכשיו? אומר לו, שלוף לו עכשיו כסף, נגיד לירה, לא יודע כמה, משהו, כמו כמה בקבוקים, איכשהו נכנס בפתח, תושיט לו את הכסף. תגיד לו, כך, פיצויים. אומר לו, מה, זה יעבוד? הוא אומר, כמו שעון. איך שנכנס השמיל הזה, עמד ככה לחסל אותו, מכילה השמיל, הנה! הושיט לו נגיד על כמה בקבוקים. אבא שלי מספר, אומר, הוא בא, כולו אדום, מוכן לרצוח. פתאום הוא נעמד, חשב כמה שניות, ככה רועד, תן את הכסף, לקח את הכסף והלך. מילה לא דיבר. אני אביא לכם עוד ראיה. אני פעם נכנסתי לחנות נעליים בפסאז'. אז כשהתחלתי להתקרב לחנות נעליים, שמעתי צעקות. המוכרת שם הייתה צועקת על מישהו בטלפון. מה זה צעקות? צורחת. כולה אחוזת אימה. אדומה כמו עגבנייה. איך שנכנסתי בפתח החנות והיא ראתה שקליינט נכנס, שלום אדוני, הפרצוף הזוהם שלה בחצי שנייה נהפך לפרצוף של מלאך. איזה חיוך. שלום אדוני, מה אתה מחפש? שכחה מכל הזעם. למה? כסף הגיע. רואים מפה שבן אדם כן יכול לשלוט בכעסים שלו. אם הוא מרגיש שהוא מפסיד מזה, אז הוא לא יכעס. למשל, אם עכשיו התחלת לעבוד באיזה מפעל, יום ראשון שלך במפעל, ואתה קריזיונר, בבית צועק על אשתך, צועק על הילדים, בכל מקום אתה צועק, גנרל. נכנסת למקום עבודה חדש, אתה כמו חטלטול. כן, אדוני הבוס, מה בשבילך? אפשר להכין לך קפה על הדרך? אם אשתך הייתה רואה אותך, היא לא הייתה מאמינה שזה אתה. מה, יש לך אח תאום, משה? ראיתי זה אחד דומה לך. היום אני ראיתי בן אדם שדומה לאחד מהבעלי תשובה שלי, כזה דמיון לא ראיתי בחיים בין שני בני אדם. עד כדי כך שהוא דומה לו, שאפילו המשפחה חשבו שזה הוא. לא ראיתי, תמיד יש אנשים דומים, אבל בדיוק אותו פרצוף זה פעם ראשונה, ממש אותו פרצוף. מה? זה לא הוא?
יש גם כאלה. אומרים שלכל אחד יש איזה כפיל בעולם. בקיצור, מה רואים מכאן? שזה שאתה מתפרץ וזוהם וצורח, זה בגלל שאתה סובר שלא משתלם לך להחזיק את עצמך. כי אם היו מציעים לך 100 דולר, בטח שהיית שותק. אם הבוס שלך היה אומר, כל פעם שמישהו מעצבן אותך פה ואתה עומד להסתער, תלחץ פה על השלט, הנה, תחזיק, ואני נותן לך 100 דולר. על זה שאתה לא צועק. פעם אחת הוא היה צועק? כל היום הוא היה ככה. מה אתה לוחץ? אולי אני אקבל 100 דולר. מובן? אז רואים שאפשר לשלוט במידות. אתה לא יכול להגיד, אני ככה, זה הטבע שלי. אין כזה דבר. הרגל נהפך לטבע. אתה יכול להחזיר את הגלגל אחורה. רבותיי, הדקדוק ביום הדין הוא נוראי, נוראי. הרבה לא יודעים, בגלל זה הם פורקים עול. הדקדוק ביום הדין הוא על חוט השערה. אני אתן לכם דוגמה. מאיפה למדנו איך תוקעים בשופר? בתורה כתוב, תקעו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו. מה זה בכסה? כשהירח מתכסה. משמע ראש חודש, שזה גם ראש השנה. וגם כתוב שהיום הולדת של אדם הראשון, הוא נולד, או הקדוש ברוך הוא ברא אותו ביום הראשון, שזה ראש השנה, שהעולם נברא חפי באלול, וביום השישי אדם חטא. כל הסיפור הזה זה ראש השנה, יום תרועה, ככה התורה קוראת ליום הזה. משמע שהעיקר של ראש השנה זה התרועה בשופר. היתקה שופר בעיר, נכון? ככה כתוב, היתקה שופר בעיר, ואיש לא יחרד, מה, אנשים לא ירעדו? לא יכול להיות כזה דבר. כמו שאומרים, אריה ישאג מי לא יירא. ראיתם פעם בספארי ברמת גן שהאריה שואג מעבר לגדר בלילה? זה שאגה שמקפיאה את הדם. את הדם שלך קופה מרוב שזה חזק. עכשיו תאר לך שאתה איתו באותו מקום. שמו את דניאל, האריות שריבו אותם כמה ימים. דניאל בגובה האריות. והם שואגים מרעב ולא נגעו בו. היה מעשה כזה שאיזה כומר כאב לו ששר האוצר של המלך זה יהודי. אז זה רב אחד. כל הזמן לכלך עליו, כל הזמן לכלך, המציא עליו סיפורים, עלילות. יום אחד הוא הצליח לשכנע את המלך שהיהודי הזה באמת צרח. הביא ראיות מזויפות, עדים מזויפים. הפעם קלטה עליו הרעה. אמר לו, אדוני המלך, צריך להוריד אותו לאריות. זה מה שהיו עושים לאנשים. האריות היו בבור, שהם לא יכולים לטפס החוצה. ועם חבל היו מורידים לשם אנשים. עוד לפני שהרגליים הגיעו לרצפה, הם כבר היו את הרגליים שלהם טורפים. ככה היו עושים לאנשים. הורידו את הרב הזה, שר האוצר לאריות, והם לא נגעו בו. חצי שעה, שעה. אומר המלך לכומר, נראה לי הערבים, האריות לא אוהבים יהודים. אומר לו הכומר, לא, לא, הם כנראה לא מספיק רעבים. אומר, מה, הריבו אותם פה כל היום. בדרך כלל הם אוכלים כבר בשעה הזאת. כבר עברו את הלנשטיין. אומר לו הכומר, לא, לא, אני אומר לך, סמוך עליי, הם לא רעבים. תכשיר אותו עוד כמה שעות. המלך אמר, המלך גם שנה את הכומר הזה. הוא יודע שהוא כל הזמן מתנכל ליהודי. אמר לו, אתה יודע מה, בוא באמת נבדוק אם הם רעבים או לא. תורידו אותו. מה, מה? אמרת שהם לא רעבים, מה אתה דואג? עוד לפני שירד, כבר הם זינקו באוויר, קראו אותו לחתיכות. והוציא משם את היהודי. כבר הבין, האריות לא נוגעות בצדיק. ישר הסתערו על הרשע. מה, עד איפה מגיע הדקדוק בדין? תשמעו טוב. היה אחת סיסרה. סיסרה, הוא היה לו צבא, הוא בא עם הצבא, והרגו אותו. הרגו אותו עם 900 רכב. שאמא של סיסרה ראתה שהוא לא חוזר מהמלחמה. בכלל גויים רשעים אלה. שונאי ישראל, לא מדובר פה עכשיו על גויים צדיקים. יש גויים צדיקים. אלה רחוקים מלהיות צדיקים.
שומעים? היא התחילה לבכות, ככה. כל מיני קולות התחילה להשמיע. כתוב שעמד שם מלאך ומנה את גניחותיה אחת לאחת. עד שהגיע בדיוק ל-100 גניחות, והיא פסקה, כבר היה לה כוח לבכות יותר. 100 יבבות אמרו כנגד היבבות שלה, על הבן שלה, גם אנחנו נבכה 100 יבבות. שתוקעים בשופר 100 תקיעות. 30, 30, 30 ו-10. גם במוסף בחזרה גם תוקעים, באמצע. תפילת הלחש. הכל ביחד 100 תקיעות. איך תוקעים? זה ספקות. תקיעות ארוכות, תרועה, שברים. אז לכן עושים את כל השיטות. יש גם עניינים של קבלה, של סוד. אבל כולם שואלים, מה אכפת לנו מאמא של ההיטלר הזה? מה אכפת לנו? מי זה היה סיסרה? מי זה היה סיסרה? יותר גרוע מערפת. אז אם אמא של ערפת פטמה עכשיו בוכה, וואו, הישראלים הרעילו את יאסר שלי. אז הרב הראשי בירושלים היה אומר, רבותיי, כנגד הבחיות של אמא של יאסר, אמך שימו, היא בכתה 100 פעמים שם ביריחו, לא יודע איפה היה לה המשרד שלו. אז אנחנו נעשה עכשיו בסליחות 100 פרקי תהילים כנגד. אז היו אומרים לו, כבוד הרב, מתי אכפת לנו מפטמה? אמא של יאסר, מילא הייתה מביא לנו איזה צדיק, משהו. נכון או לא? אז למה חז"ל תקנו לתקוע 100 תקיעות? נו, מי פיקח פה? ומתי אכפת להם מאמא של סיסרא? איפה השכל שלכם? מה יהיה? אז אתה אומר קל וחומר, אם גויה בוכה על הבן שלה, אנחנו לא נבכה על מצבנו. נחמד, נחמד, אבל לא מספק. הרגע אמרתי לכם שמלאך עמד וספר את הבחיות שלה. אם מלאך עומד וסופר את הבחיות של פטמה, אמא של יאסר, סימן שאכפת בשמיים מהבחיות שלה, מרשעת הזאת. אז אם מבחיות של אימא של רוצח, שונא ישראל, אכפת להם בשמיים, תאר לך איזה רושם הבחיות שלנו והתקיעות והיללות עושות בשמיים. מובן? כי אם המלאך לא היה סופר, אז משמע לא אכפת להם ממנה, שיפקו עד מחר. ראינו שהקדוש ברוך הוא אכפת לו מהגויים, לא כמו שחלק מהדרשנים מלמדים לא נכון. אכפת לו. מאיזה גויים אכפת לקדוש ברוך הוא? מגויים צדיקים או מגויים רשעים? מה אתם אומרים? גויים רשעים, הקדוש ברוך הוא אכפת לו מהם? אפילו מגויים רשעים אכפת לקדוש ברוך הוא. למה? שהמלאכים רצו לומר שירה, דווקא המלאכים. לישראל מותר לומר שירה. עובדה, אז ישיר משה, ותיקחנה מרים וכו', בתופים ומחולות. אז זאת אומרת, ליהודים מותר לשיר להשם ולשבח אותו שהוא עזר לנו להביס את אויבינו. אין שום בעיה. אבל המלאכים הם צריכים להיות אובייקטיביים, הם חלק מהבריאה. כל מלאך נותן, יש מלאך של הברזל, יש מלאך של מים, יש מלאך, כל מלאך נותן משהו פה בבריאה. זה מה שהקדוש ברוך הוא כתב פסוק בתורה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. ומשה אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנשים יחשבו שיש יותר מאל אחד. והקדוש ברוך הוא אמר לו, תכתוב, תכתוב. אנשים קודם כל מחליטים להיות רשעים, אחר כך מחפשים תירוצים. לא תכתוב את זה, ימצאו מקום אחר, אל תדאג. למה השם דיבר בלשון רבים? ללמד ענווה. אמנם אני עושה הכל, אבל חילקתי תפקידים למלאכים. אני מדבר עם המלאכים כאילו גם הם חשובים. זה ענווה. היה רב משה פיינשטיין באמריקה, זכר צדיק לברכה. הוא היה אחד מגדולי הדור.
אז סיפר לי תלמיד שלו, שתמיד הוא היה שואל קושיות בישיבה, פצצות, פצצות אטום. אף אחד אין לו בכלל כיוון לקושיות שלו. ואחרי שהיו דנים בישיבה ומנסים ומביאים ספרים ומתווכחים, תמיד היחיד שתירץ את הקושיות זה הוא בעצמו. הוא זה שגם ענה את התשובות. הוא אומר, מעולם לא שמעת אותו מדבר בלשון יחיד. אני עניתי, תירצתי, עשיתי, שאלתי, תמיד בלשון רבים. ראיתם איך פתרנו את הקושייה? אפילו שאף אחד לא עשה כלום. אף אחד לא פתר, הוא פותר הכל. ראיתם איך השם עזר לנו, פתרנו את הקושייה ביחד. מרוב הענבה שלו, לא יכל לדבר על עצמו. אז הקדוש ברוך הוא מדבר, נעשה אדם, טוב. אז רואים שהקדוש ברוך הוא אכפת לו אפילו מהגויים הרעים, לא רק הטובים. איך יודעים? קודם כל הוא השתיק את המלאכים שבזמן שהמצרים טבעו בים, והמלאכים רצו לשיר, אמר, מעשי ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה? משמע אכפת לו מהם, אוקיי. אבל יש ראיה עוד יותר חזקה. מי יכול להביא לי? לאן שלח הקדוש ברוך הוא את יונה? לנינווה. כולם היו רשעים שם. הוא אמר לו, עוד 40 יום, נינווה נהפכת. אני עושה פה תור ובואו, כמו ביוסטון. מוחק אתכם. מוחק אתכם. מה אכפת לקדוש ברוך הוא מהגויים האלה? עובדי אלילים, רוצחים, אנסים. מה אכפת לו מהם? אדרבה, מה אתה צריך לתת להם עזרה? ועוד שולח להם נביא יהודי, שילך עד לסוריה שם, באזורים שם, להזהיר אותם. והם עוד עשו תשובה, ושמו שק, ואפר, וצומות, ואפילו הבהמות שמו. גם הם הרעיבו את הבהמות. ובסוף כתוב שהם גם שינו את מעשיהם. ושימו לב, הקדוש ברוך הוא לא התפעל מזה שהם לבשו שק, ואפר, וצמו, והבהמות צמו, והם ישבו במרכז העיר ובחו. זה לא עזר להם כל זה. מה עזר להם? מה עזר להם? ויער השם כי שינו את מעשיהם הרעים. רק זה עזר להם. רק זה יעזור לנו. מי שקנאי, מי ששומע שיש פה ישראלי בארץ מצליח, חתם על חוזה של מיליונים, עשה איזה אקזיט בחברת הייטק, הרוויח מאות מיליונים, צריך להגיד, מקווה שהיהודי הזה יעשה דברים טובים בכסף, שלא יהיה לו לחורבן. כסף שמור לבעליו לרעתו. חס וחלילה, חס ושלום לקנות בו. השם החליט שליהודי הזה עכשיו יבוא 500 מיליון שקל. ככה השם החליט. חס וחלילה, לפעמים זה להעבידו. כתוב בפרשת ואתחנן, משלם לרשע אל פניו להעבידו. לא האחר לשלם לו. אל פניו השלם לו להעבידו. יכול להיות שהוא היה חרדי עד גיל 12-13, 14-15. יש הרבה כאלה פה בארץ. חילונים גמורים, מלאים בקעקועים, עגילים, זנבות סוס, שהם היו חרדים עד גיל 16-15. ואז הם פרקו עול ונהיו סופר סופר חילונים קיצוניים, אבל הם למדו כמה שנים תורה. זה המון, לימוד תורה זה המון, לימוד תורה כנגד כולם. שבחו חייב לנקות מהם את מה שמגיע להם, שלא יהיה להם שום זכות לעולם הנצח. נותן לו איזה אקזיט, איזה חברה של מיליונים, כך, תרוויח מיליונים, אין בעיה. פתאום עושה חיל בנדלן. אז מה אתה מקנה בו? איך אמר הרב זילברשטיין? נסעתי לירושלים באוטובוס. ובדרך היה פקק נוראי בכניסה לירושלים. פלטי, מה הפקק? אחרי איזה שעה שהאוטובוס בקושי זז, ראיתי מכונית BMW מאוחה. כל בני המשפחה נהרגו בתאונה. עכשיו, כשאתם רואים כזה דבר, אז באמת הלב כואב, וואו, איזה טרגדיה. אין אדם שלא נעצב שהוא רואה כזה דבר. אבל מי שתלמיד חכם, הוא תמיד חושב על עוד כמה דברים. מה אמר הרב זילברשטיין שהוא ראה את זה? אומר, ביום שהאבא הזה קנה את המכונית היוקרתית הזאת, כולם קינו בו,
למה לא כן ולי לא 400,000 שקל אוטו, 500,000 שקל, אני נוסע באוטובוסים, מורק את עצמי כל יום בגשם, בחום, בקור, צפוף, ברכבת. למה זה נוסע במכונית של מיליון שקל ואני ככה סובל? הרי קינו בו. יש פה תרבות של קנאה, מקנים באיזה מצליחן, מקנים בו. אומר אלה שקינו בו, מעניין אם הם היו מקנים בו, אם הם יודעים שהמכונית הזאת תביא לחורבן של כל משפחתו, ששם הם ימצאו את מותם. גם היו מקנים בו ביום שהוא קנה את זה? גם היו מקנים, ודאי שלא. מה בן אדם יש לו לקנות באדם אחר? כתוב רקב עצמות קנאה. הקנאה גורמות שעצמות של הבן אדם יירקבו בקבר. עצמות, עצמות זה דבר יותר חזק מהקרש הזה. אם תשים את הקרש הזה בקבר, ייקח כמה עשרות שנים עד שזה יירקב. לא כל כך בקלות. עצמות זה דבר, אוף, חזק מאוד. פטיש, אתה לא יכול לשבור את זה. יש עצמות במיוחד שהן אבות, אזורים מסוימים, ממש זה קשה מאוד. והן נרכבות, לא נשאר מהן זכר. למה? קנאה. קנאה אוכל את העצמות. רקב עצמות, שהעצמות נרכבות, קנאה, זו הסיבה. שלמה המלך גילה לנו את הסוד הזה, החכם שבאדם. מי שצדיק גדול, לא רק שהעצמות שלו לא נרכבות, בהרבה מקרים הגופה שלו נשארת שלמה. אני פעם נתתי הרצאה בברוקלין, חיים אחר המוות. וסיפרתי שיש צדיקים שאחרי כמה עשרות שנים שהם כבר היו קבורים, פתחו את הקבר שלהם, והם היו לגמרי לגמרי שלמים. חור אחד לא היה מהתולעים, חור אחד. פתאום קם לי איזה רוסי אחד, אומר לי, אני ברוסיה הייתי עובד בסלילת כבישים. היה לנו עתי חפירה, היינו מיישרים וזה, חופרים. לא היה כמו היום, כאלה טרקטורים מתוחכמים וזה. אומר לי, אני פעם אחת, היינו חופרים, חופרים, פתאום נתקלנו באבנים. התחלנו להזיז את החולות, פתאום רואים מגני דוד, מצבות, בית קברות יהודי. לפני שהספקתי להבין מה קורה, הגויים שם חופרים, חופרים, פתאום אני רואה גופה. גופה של בן אדם. הזיזו את החול, זקן לבן, פאות לבנות, כל הגוף שלו שלם. אני מסתכל על הקבר, 80 שנה הוא קבור. שלם לחלוטין. זה אמר לי את זה, אחד כמו גוי רוסי, אין לו קשר לדעת בכלל. שמע, חיים אחרי המוות, מישהו הביא אותו, הסכים לבוא. לגמרי חילוני, רוסי. הוא אומר לי, בעיניים שלי ראיתי שאתה צודק. חור אחד לא היה לו בגוף, השתגעתי, איך זה יכול להיות 80 שנה, בן אדם קבור. כנראה שזה היה מישהו צדיק. משתלם לו להיות קנאי. קודם כל, קנאה מראה שאתה לא בוטח בהשם. אתה לא מסכים עם איך שהשם מחלק את העוגה. זאת אומרת, מה אתה אומר? אני יודע יותר טוב מהשם. למה הוא נותן לזה מיליארדים ולי כלום? נכון או לא? יש אנשים מגיעים על פת לחם. אין יום, אין יום, אין יום במשך שנים, מאז שפתחנו את הדפי פייסבוק, שלא באים לנו מקרים של סעד קוראי לב, על אנשים ששעתיים לפני שבת שולחים אימייל נואש או הודעה בפייסבוק, עוד שעתיים שבת, ואין לי אפילו חלה לשים על השולחן. ואיך עכשיו תשלח לו לחמים, נשים לעזור למי שיכולים. אין לבן אדם כספים, נמחק, מתמוטט, דברים נוראים. אתה לא מדבר על המחלות ועל הדיכאונות ועל דברים אחרים. מצבים כלכליים, אתה לא מבין איך זה יכול להיות. מדינה של יהודים רחמנים, בני רחמנים, בן אדם כותב לי אימייל, כולם יפנו לי את הגב. אתה התקווה האחרונה שלי, או שאני לגמרי אבוד וזהו. וכותב את המצב שלו. והכי גרוע, שאם יש בן אדם שכל החיים שלו היה עני, ובסוף הוא עכשיו קצת יותר עני,
הוא כבר רגיל לחיים האלה. ההרגלים מקלים הרבה על הסבל, מי שרגיל. אבל הוא מתאר את עצמו שהיה אדם בעל און. אנשים בעל און נמחקים והופכים לעניים מרודים. כלום, לא יכולים לעבוד. לא. מאין יבוא עזרם? אז בן אדם כזה, במצב כזה של כאלה ניסיונות, אומר, מאיפה מביאים את הכוח לאמונה? מאיפה אני עכשיו אביא את הכוח לילדים שלי רעבים? איך, איזה מישהו ששמע את הסיפור, עמד לידי, אומר, וואלה, אני הולך מיד לגנוב. מה, אני יכול להיות עכשיו שבת עם הילדים רעבים בבית? מה שיהיה איתי לא אכפת לי. מיד אני הולך לגנוב. מה זה הולך לגנוב? הולך לאיזה חנות מקולת שעובר שם את השמשה, נכנס, גונב שם גבינות, זה, מה שיש. מביא הביתה, יתפסו אותי, ישים אותי לצוהר, ככה הוא חושב, מה זה הולך לגנוב? או הולך לגנוב כסף, או הולך לגנוב אוכל. סביר גם להניח שאם מישהו שעבר איזה חנות מקולת וגנב שם כמה לחמים ואיזה חלב וכמה דברים ובא בעל הביזנס ותפס אותו על חם, או שאפילו ראה את זה במצלמה, שהוא גם לא יגיש נגדו תלונה במשטרה, כי הוא לא ניסה לגעת לו בקופה. הוא רק לקח לחם וחלב. אני למשל, אם היה לי מקולת, והייתי רואה שבן אדם שבר את השמשה, עשה 1,000 שקל נזק, ומה שהוא גנב זה לחם, גבינה, חלב, אני יודע מה, כמה מלפפונים, לא יודע מה, ככה, ויצא. והייתי רואה את זה, הייתי אומר, בוא, אני אתן לך עוד קצת כסף, שיהיה לך גם לדגים. ו... היה מעשה דומה לזה פה בארץ. יש איזה מרוקאי אחד, הוא כל יום חמישי מלמד את כל הנכדים שלו פרשת השבוע עם רש"י בירושלים. מעשה שהיה, בכמה שנים. יום אחד אשתו אומרת לו, ליאון, אומר, היום אולי תגיד לילדים שיבואו מחר, אין לי כלום בבית, בוא נלך לשוק מחנה יהודה, נביא קצת דברים לשבת, אין לנו כלום בבית, מחר זה יהיה מאוחר מדי לבשל. אמר לה, שיעור תורה כל יום חמישי משמונה עד עשר, אני לא מבטל את השיעור. עוד מעט יגיעו הנכדים. היא אומרת, למה אתה עקשן, מחר עד שנלך, יום שישי מפוצץ שם? אל תדאגי, נסתדר. טוב, באו הנכדים, לימד את השיעור, שעה 10 הלכו. 10:10, דופקים בדלת. חשב, אחד הנכדים שכח משהו, בא פתח, לא שואל מי זה. נכנס לו אחד עם אקדח, פנים רעולות. תן את הכסף. אומר לו המרוקאי, הפיקח הזה, איזה כסף. אין לנו מה לאכול, מחר שבת, אנחנו עניים מרודים. באת מאצלנו לשדוד, אתה משוגע? פתח את המקרר, תראה. אין כלום, פתח את הארונות. לחם אין לנו אפילו. אתה בא מאצלנו לגנוב? מזל, הוא לא הלך לשוק. אשתו רצתה שילך לשוק בערב. השודד פתח ככה, רואה באמת, ריק הבית. אומר, אנחנו דתיים, תראה, מחר שבת, אין לנו ללחם, לא, שלא לדבר על בשר, דגים. לחם אין לנו. השודד אומר, אני עם המזל שלי, הוציא 500 שקל. שם לו על השולחן, שיהיה לכם שבת שלום, סבא. זה רק בישראל ורק שודד יהודי. עכשיו השודד הזה הגיע הביתה, אני כבר מדמיין מה היה ההמשך של הסיפור. הוא מגיע הביתה, אשתו אומרת לו, נו, מה הבאת לנו? וואלה, אל תשאלי, נפלתי על זוג, אני עוד הייתי צריך לתת להם 500 שקל. אומרת, וואי, וואי, איך התחתנתי אם לא יוצלח כמוך. הולך לשדוד ובסוף מפסיד 500 שקל. זה רק דברים כאלה, יש רק בארץ. טוב, נחזור לעניין. שלא נסיח דעתנו מהעיקר. קודם כל צריכים להתפטר מהקנאה, מהצרות עין. מהשמחה לעיד, אנשים נרגעים שהם שומעים שזה עשיר הפסיד כסף. קוראים בעיתון, המיליארדר הזה, המניות שלו צנחו ב-30% היום.
טוב מאוד, תן להם. למה, למה? מה זה, מה מפריע לך שיש לו מיליארד דולר? מה? מה זה עניינך? למה אתה שמח שהפסיד היום 100 מיליון דולר? למה? למה אתה שמח שיום אחד ביל גייטס הפסיד איזה 200 מיליון דולר מהערך של המניות שלו? מה זה נותן לך בחיים? החשבון שלך עלה בסנט אחד? משהו במצבך השתנה? הוא קל לך ביום הדין? הגיהנום שלך התקצר? מה השתנה אצלך בחיים? אומרים, צרת רבים חצי נחמה. והחכמים עונים, צרת רבים נחמה טיפשים. אבל האמת, טיפשים או לא טיפשים, שזה אחלה תרפיה. אני אתן לכם דוגמה. אני למשל שהייתי בבית ספר גורדון, עכשיו היו עושים מבחן, הייתי סתם מחרבש כל מיני שטויות. עכשיו המורה, לא יודע איזה מנהג טיפשי זה, שהמורה קורא את הציונים של כל הכיתה. גם היום עושים את זה או לא? לא, לא קוראים. המורה קורא, משה ליבוביץ' 95, יצחק כהן 74. היה מגיע לפי א' ב', כבר יודע, אני מם, תכף הוא מגיע אליי. מזרחי, כרגיל, בלתי מספיק. עכשיו, אם אלה שלפניי גם כן מספיק בקושי, בלתי מספיק, מספיק, אז אני כבר לא לוקח את זה קשה, בלתי מספיק. יש לי כבר מה להגיד לאבא שלי, כולם נכשלו, אז אני רגוע. ואלה שאחרי אני מתפלל, קורא תהילים. מה אתה עכשיו קורא תהילים? כבר אמרו את הציון שלך, קורא שאחרים גם יקבלו בלתי מספיק. אם יקבלו מאיות, הכאב הוא חד בבשר. אז יוצא שזה מנחם את הבן אדם, נכון? אפילו טיפש, בסדר, טיפש, אבל זה עוזר, לא? כל התרופות זה נחמה טיפשית. מה? שלוקחים כדורים נגד דיכאון, סמים. זה פתרון? לעת אתה, אתה רואה שכן. חצי מהילדים לא יכולים לשבת שעה בכיתה בלי הריטלין הזה. בלי ריטלין ילד יכול היום לשבת בכיתה? אם אני אשאל את הנשים פה, מי מהילדים שלהם לוקח ריטלין, כל אחד תרים שני ידיים. מכל חמישה ילדים, לפחות שניים תמיד בכל משפחה. ככה זה פה. מה, אני אספר לכם מעשה שהיה. יש איזה אחד אברך, יש לו ילד, יעקב. גם זה מעשה שהיה פה בארץ. היעקב הזה, הוא לא יכול לשבת דקה בכיתה. ואז מדבר, מפריע. עכשיו הרבי שלו השתגע כבר, יעקב מספיק, יעקב מספיק, יעקב מספיק. יום אחד הגיעו מים עד נפש, הוא קורא לאבא שלו, מהר תבוא לישיבה, קח את יעקב הביתה. הוא לא חוזר לכיתה בלי לקחת ריטלין. הוא לא יכול לחזור לישיבה. אבא שלו, שאלה ראשונה, מה שואל? ששאומרים לאבא, אבא אברך בכולל, הבן שלך צריך עכשיו תרופות ריטלין. מה השאלה הראשונה שהוא שואל? לפני שהוא שואל מה זה, זה בריא, לא בריא, זה ירוס לו את המוח, הוא לא שואל על זה. קודם כל, מה הוא שואל? כמה זה עולה? 250 שקל בחודש. מה? כל המשכורת שלי זה 2,000 שקל. אני אברך. אדוני, לך תאסוף נדבות. זה לא בעיה שלי, אני מצטער, אני צריך ללמד את הכיתה, הוא מפריע לכולם. יש לו קשיי קשב וריכוז. האברך מגיע לישיבה, טוב, אין ברירה, הוא רואה שהמורה רציני, הוא בלי ריטלין לא חוזר לכיתה. הולך מסכן, מהכסף של האוכל שלו, הלך קנה ריטלין, אומר לרבי, עכשיו מה, אתה תיתן לו ריטלין יד כולם, תבייש אותו. אומר לו, מה נראה לך שאני מלבין פני חברו ברבים? אנחנו נשים את זה בארונית שלי, וכל בוקר אני אשלח את יעקב להכין לי קפה, ואני אגיד לו שיקח את הריטלין בזמן שהוא שם, ליד המכונת קפה, שם את הלוקרים. אומר, בסדר. טוב, באמת, כל יום המורה המתקשר לאבא, כל יום הבן שלך הרג אותי, הבן שלך שיגע אותי, הבן שלך... טוב.
פתאום הוא רואה אבא, מהרגע שהוא נתן לה מלמד את הריטלין, שלושה ימים אין טלפון אחד. הוא שואל כל ערב את יעקב בבית, יעקב, איך הולך בישיבה? מצוין, אתה לומד טוב, נפלא. הרבי לא עצבני עליך, למה שהיא עצבני? אין בלגן, אתה לא זז בכיסא, לא מפריע, הוא לא מוציא אותך. לא, הכל מצוין, מאוד נחמד אליי. ושתבח שמו 250 שקל, שווה כל פורטה. אחרי שבוע, עוד פעם הוא שואל אותו בשבת, יעקב, איך היה שבוע, הכל מצוין? אומר לו, כן, אומר לו, אתה מקפיד לקחת כל בוקר את הריטלין, שאתה הולך? אומר, מה זאת אומרת, אני מקפיד לקחת את הריטלין? אומר לו, אתה לוקח ריטלין כל בוקר? אומר, אני לוקח, אני שם את זה בקפה של הרבי. אומר לו, מה? אני שם, אמרתם שאני הולך להכין קפה לרבי, אני אקח ריטלין, אני שם ריטלין, הוא לא הבין. כל יום הוא שם לו כדור בקפה. הוא בא מהר, האברך, לישיבה, בואי נה, אני חייב לדבר איתך, כבוד הרב. הוא מוכן כבר לחנוק אותו. מה קרה? מה הלחץ? תגיד לי, הכל בסדר עם יעקב בכיתה? כן. אתה יודע שהבעיה לא היה יעקב, אלא אתה היה חולה נפש אחד. אתה צריך כדורים, לא הוא. פתאום התברר שהוא קראו ליעקב, ויעקב מספר שהוא שם לו בקפה ריטלין. אומר לו, וואלה, כתוב מודה ועוזב ירוחם, כנראה שבי הבעיה. אומר לו, טוב, תן את הכסף. איזה כסף, אומר? 250 שקל. אומר לו, אני מורה, כמה מרוויח מורה? אומר, יותר מאברך. שני תפרנים עומדים ורבים על ה-250 שקל. תתפלאו, הגיעו לדיין עם המקרה הזה. ככה נודע לי המקרה הזה, זה הגיע לבית דין. מי צריך לשלם על הכדורים? המורה אמר, מה אתה רוצה? אתה לא שילמת לי. האבא אומר, אתה התעת אותי, הכרחת אותי, אנסת אותי, איבדתי לך כסף בזמן שאתה הוא זה שצריך את התרופות. מה הפסק? מי יודע? אבל אי אפשר להוציא מהמורה כסף. למה? המוציא מחברו עליו הראייה. אתה לא מוחזק, אם היה כסף של המורה בכיס שלך, אתה אומר לו, אתה גרמת לי נזק, אני מעקל לך את הכסף. אבל כדי להוציא ממנו, אתה צריך להביא ראייה ללא ספק. כל ראייה שהיא עומדת בספק קל אפילו, זה לא ראייה. ראייה ודאית. האם יש לאברך ראייה ודאית שהרב חייב לו את הכסף? לא. לכן הוא לא יכול להוציא ממנו. המוציא מחברו עליו הראייה. תמיד בבית דין מחפשים פשרות. לא ממש רוצים להעמיד את הדין. כי זה לא ייגמר. עוד פעם עדים, עוד פעם ויכוחים. אומרים, יאללה, חבר'ה, תחלקו וזהו. תמחלו אחד לשני ונגמר. בדרך כלל זה נגמר באיזה פשרה. אבל יש אנשים אגוזים. לא! בשביל הפרינציפ! זה לא בשביל הכסף! טוב, אז אין לנו זמן לפרינציפים שלך עכשיו. יש לנו רשימה 40 איש עובדים בתור. לא! לא מבטר. יש כאלה אנשים. עומדים על שלהם. דרך אגב, אלה האנשים האלה, הם חושבים, אני בן אדם ישר, אני עומד על שלי, אני לא אתן שינצלו אותי, כל מיני בובה מייסס. אם הם היו יודעים כמה הם הורסים לעצמם, תאמינו לי שהם היו חושבים 1,000 פעמים לפני שהם מתעקשים. למה? כי הרי גם הקדוש ברוך הוא מנהיג ידה, אם האדם מידה כנגד מידה. מי שמעביר, חייבים לי, פגעו בי, לא נותנים לי, הבטיחו ולא מקיימים, בזבזו לי זמן, יעירו אותי מהשינה, נכנסו לפניי בתור, כל מיני דברים שקורים כל הזמן. מי שמקפיד ולא מוכר, ובאים אליו מבקשים מחילה, לא, לא. מכירים את האנשים האלה, הגאווה שלהם נוטפת להם מהאוזניים כבר, מרוב שהם גאוותנים. אז הם לא מוכלים. מגיע יום הדין, הקדוש ברוך הוא לא מוכל להם על כלום, מידה כנגד מידה.
זה מה שאומרים לך בגמרא, ריבונו של עולם, זה עצה מהקדוש ברוך הוא. המעביר על מידותיו, איך אומרים? תעביר, אל תהיה פדנט. מעביר על מידותיו, לא נורא, לא חשוב, עזוב, לא צריך את הכסף, בסדר, אני מבין אותך, לא חשוב, שיהיה לך תחזיר יום אחד, לא נורא. ככה התרגלת להיות, אתה מציל את עצמך, את עצמך אתה מציל. כמה פעם אמרתי לאנשים, משתלם לך למחול לו או למחולה לטובתך, לא לטובתו. תנקה את הלב, תפסיק להסתובב ממורמר ולקבל עוד מעט התקף לב. תפסיק להיות ככה כולך מריר ומלא בעצבים, תוציא את זה מהחזה כבר. תמחל, עוד יומיים זה כבר יעבור, הרי ברגע ששחררת, השטן עוזב אותך. כל עוד אתה לא מוכל, השטן כל הזמן מכניס לך את זה בראש. ראית, ראית, מזלצל בך, ראית. ואז הוא רואה אנשים באים לאויב שלו ולוחצים לו את היד, ובית הכנסת זה מדליק אותו, זה הורג אותו, איך לוחצים לרשע הזה את היד, כבוד הרב, איך אתה מרשה כזה דבר. באמריקה היה אחד מגדולי הדור, רבי יעקב קמינצקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. אדם שמעולם לא הוציא שקר מפיו וחי 95 שנה. לא הגזמה. מעולם הוא לא הוציא שקר. רוצים ראיה? שתי ראיות אני אביא לכם. הרב שלי בישיבה, לפני הרבה שנים, היה תלמיד שלו. קראו לו הרב זליג ברקוביץ'. גם תלמיד חכם, צדיק, אמת, בן אדם, הלוואי על כולנו. יום אחד אני מסיע אותו הביתה בהפסקת צהריים, ופתאום דיברנו, ולא יודע איך עלה השם של הרב שלו, שזה הרב יעקב קמינצקי. אומר לי, פעם אחת היינו בסעודה שלישית בבית הכנסת, בשבת, ואני רואה שהוא לא אוכל את הגפילטה פיש. אשכנזי בלי גפילטה פיש זה כמו אוטו בלי מנוע. איך אפשר כזה דבר בשבת? עונג שבת. אז ראיתי שהרב יעקב קמינצקי לא נוגע בגפילטה פיש. כולם אוכלים ונהנים, והרב לא נוגע. חשבתי, אולי יש בעיה בכשרות. באתי אליו בשקט. כבוד הרב, למה אתה לא אוכל פיש? יש פה איזו בעיה? בכשרות? חס ושלום, מה פתאום? הישיבה מקפידה? זה כשרות מעודרת. אז מה קרה, כבוד הרב? אומר לו, אני מגיל 19 לא אכלתי דג, למרות שאני אוהב מאוד מאוד דגים. עכשיו הוא כבר היה קרוב ל-80 ומשהו. אומר לו, למה אתה לא אוכל דג, כבוד הרב? אומר שהיינו ברוסיה, כל יום שישי בלילה היינו מתארחים אצל משפחות. פעם אחת התארחנו אצל איזו אישה אחת, והיא הגישה דג טעם של רעל. איך שטעמתי מהדג, כמעט היקיתי. כדי שלא יהיה בושות, לקחתי מפית, הוצאתי את זה בשקט מהפה. פתאום האישה יצאה מהמטבח, ינקלה, אתה לא אוהב דג, את הדג שלי? מה אני עכשיו יענה לה? ליד כל הבחורי ישיבה. מבייש אותה. נפלט לי מהפה, מהלחץ, אני בכלל לא אוהב דגים. לא אוכל דגים. כדי לא לבייש אותה. ובסדר זה נגמר. לא, אתה לא אוהב דגים, אז הנה, תאכל עוף. שבת אחרי, הייתי במקום אחר, הביאו לי דג, באתי פתאום לאכול את הדג. פתאום נזכרתי שאני אמרתי לה שאני לא אוכל דגים. ואני עכשיו יוכל, זה יצא שקר למפרע. הבנתי שאני לא יכול יותר לאכול דגים. מאז ועד היום, 50-60 שנה הוא לא אכל דג. שמעתם כזה דבר? שלא יצא שקר אחד מהפה. ועוד סיפור הוא סיפר לי עליו, שיום אחד מישהו ראה אותו בחנות לכלי כסף. אתם ראיתם גדול הדור עומד בחנות של כלי כסף? איפה ראיתם כזה דבר? לך עכשיו פה בגאולה, לא יודע, כל המקומות האלה, סילבר, סילבר, כסף, היית שם רואה את הרב אלישיב, את הרב שטיינמן, את הרב עובדיה, את מי היית רואה שם? מי עומד בכלל בחנות? הוא רואה, הוא עומד מחזיק איזה זוג פמוטים ביד, ועומד בתור. אז המישהו הזה נכנס פנימה, אמר לו, כבוד הרב, מחילה שאני מתערב.
אולי כבוד הרב יסביר לי מה הוא עושה פה בחנות. הוא אומר לו, מישהו נתן לי את הפמותים האלה מתנה, ואני בא לשאול כמה הם שווים כדי שאני ידע כמה לתת מעשר. אף על פי שעל מתנות לא צריכים לתת מעשר, זה חומרה. מישהו קנה לך איזה מתנה, אתה לא צריך עכשיו להעריך את זה ולתת מעשר. זה לא כסף, כסף זה הכנסה, אבל פה... אז אני רוצה שיגידו לי כמה זה שווה הפמותים האלה, לפי זה אני אתן 10% לצדקה מעשר. אנשים שהקפידו על כל פרט בחיים, כי היה להם אימת הדין, ידעו מי זה הקדוש ברוך הוא, לא כמו היום, העולם טוב ובואו, הפקרות, שדה מוקשים, איש את אחיו חיים בלעו. כבר בפרקי אבות כתוב, אלמלא מור המלכות, איש את אחיו חיים בלעו. תרגום, הם לא הפחד מהשלטונות, רומאים, יוונים, חילונים, לא משנה מי שולט בשלטון עכשיו. אלמלא מור המלכות, גם המשטרה החילונית עכשיו, אנשים מועדים מהם, דתיים. אם לא היה משטרה, היו הורגים אחד את השני. לא היה ממשלה, משטרה, בית משפט, כל אחד היה עושה פה מה שבא, לא, המדינה תוך שעתיים הייתה נגד, בעצם כל העולם היה נחרב. אם יבטלו את המשטרה בארצות הברית, חצי שעה, יודיעו בחדשות, יבוא טראמפ, יגיד, ladies and gentlemen, משעה 8 עד 8:30, כל אחד שיהיה ערני, יש שביתה של המשטרה ושל בתי המשפט. חצי שעה. חצי שעה שביתה. כל מה שיקרה בחצי השעה הזאת, לא יובא בדין. תיזהרו. זה הסוף של העולם. העולם נחרב. למה? מי יכול להגיד לי למה? אני אגיד לכם למה. איך ששומעים את זה כל הפושעים באמריקה, נאצים, חבלים, כל אחד ששונא את גרושתו, שונא את אמא שלה, רוצה להרוג את הבוס שלו, זה שפתח לו חנות מעבר לכביש, זה פתח לידו, next door, ישר כולם סכינים, גרזנים, אקדחים, כל החיילי מילואים, כל אחד מתקשר לבן שלו, איציק, איפה אתה? אני בדרך לבסיס, תחזור! תחזור מהר, אני צריך את הרובה שלך רגע. למה? אני הולך להרוג את אמא שלך. הזדמנות. מה עכשיו נזכרת בה עוד פעם? מעכשיו יש לי חצי שעה זמן. חיצור חשבונות. פתאום ברחובות, טטטטטטה, עיריות, מערב הפרוע. אנשים דורסים את אלה שהם שונאים, זורקים דברים, שורפים, שודדים חנויות, שוברים שמשות, בוזזים פה פלזמות, מחשבים. בלגן, מוטפים, רצים רבים מכות ברחובות, הבורסה מתמוטטת. זה משפיע על כל העולם, זה ארצות הברית, לא לשכוח. זה משפיע על כל העולם. הוול סטריט מתמוטט, זה מתחיל, כל העולם, מניות מתחילות ליפול בעשרות אחוזים. פתאום איזה שני רוסים בקריזה, איזה ולדימיר ואלכס, שמה באיזה בסיס, איך אומרים, אטומי, אומרים, אתה יודע מה? כאשר עבדנו, עבדנו, יאללה, תרים את השלטר, לוחצים על כל הטילים, נגמר העולם. זה הזוי? ככה בדיוק יהיה. אם יבטלו את המשטרה לחצי שעה באמריקה. ואם יבטלו פה, אז העולם לא יחרב, אבל המדינה תחרב, זה ודאי, חס ושלום. אומרים לך חזל, מה, אני ממציא את זה, זה חזל, אין לערער בחיים, שלא תעיז לערער על מילה שחזל אמרו. הקדוש ברוך הוא דיבר מגרונם, אלמלא מורה מלכות, זה שפוחדים מהרומאים פה ששולטים, אנשים היו אוכלים פה אחד את השני חי. זה היה לפני 2000 שנה, אם הם היו רואים מה כותבים באינטרנט כל רגע, בתגובות, בחדשות, איך רוצחים פה אנשים על שמאל ועל ימין בלי חשבון בכלל, כל שני וחמישי תופסים קורבן חדש, שמים אותו בטלוויזיה, חוגגים עליו כל הארץ, כאילו לאנשים אין רגשות, כאילו אין להם אישה, כאילו אין להם ילדים, כאילו אין להם אנשים שאוהבים אותם, שלוקחים ללב. רוצחים פה אחד את השני מהבוקר עד הלילה 70 שנה. אחר כך אומרים, כבוד הרב, למה הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו נגד החמאס?
אתם הורגים אחד את השני, אתם מתלוננים למה החמאס הורג אתכם? שאתם תפסיקו להרוג אחד את השני, תאמינו לי שהחמאס לא אוכל להזיז אצבע. הרי זה הכל מידה כנגד מידה, מה אתה מתפלא? אתה יורה על אנשים חצים. כתוב בגמרא, מה זה לשון הרע? חץ! בן אדם שולח, זה הולך כמו חץ, פוגע בבן אדם אחר. אז הם יורים עלינו חיצים. היום צפון קוריאה הודיעו שיש להם פצצת מימן. זה כמו 100 פצצות אטום. זה יכול, חס וחלילה, מדינה כמו פה, בעשר שניות לגמור את הכל. כל המדינה, פצצת מימן אחד, עם טיל. זאת אומרת, אומרים המומחים שזה נכון, שהם עשו ניסוי בים, וזה עשה רעידת אדמה של 6.3 בסולם ריכטר. זה זעזע חצי עולם, כל הצד הזה שם. יפן, זה, סין, כל האזורים שם, הכל רעד. אם זה נכון, זה הסוף שלנו, זהו. אתה מתעסק עם משוגעים פה, זה לא אנשים עם ראש. אוטוטו, הם פתאום יראו עכשיו על איזה מקום בארצות הברית, יהיה מלחמת עולם, הכל נגמר, זהו. אנשים עסוקים, תואר ראשון, תואר שני, עד שתגמור 7 שנים של אומללות באוניברסיטה של הכפירה, פתאום המשוגע הזה ילחץ על איזה כפתור ונגמר הכל. לא יכולת לעשות את זה שנכנסתי לאוניברסיטה? למה נתת לי 7 שנים לשרוף? הרי בסוף הוא ישמיד את כולם. פעם היה איזה מקובל מרוקאי אחד, לפני איזה 15 שנה, בדרשה שלו, לא זוכר את השם שלו, הוא אמר שהחורבן יבוא מצפון קוריאה, ואז הם לא היו כמו היום, בכלל. מי זה הרב נחמני? אחד מקובל הרב נחמני, אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה. זה ממש נבואה. זה לא כתוב באף מקום, בספרים. איך הוא חשב על צפון קוריאה? לפני 15 שנה הוא נתן דרשה, ראיתי את הדרשה הזאת, שהסוף יבוא משם. לפני 15 שנה לא היה להם שום פצצת אטום, כלום. תשלחו את המכתבי תודה לחוסיין אובמה. הוא אשם בזה. כמובן, הכל הקדוש ברוך הוא עושה, אבל מגלגלים חובה לידי חייו. טוב, לפני שנתקדם עד כאן, יש שאלות על מה שדיברנו או לא דיברנו? כן. שלוש. כן. רגע, הבנתי עד הנביא ישעיה, משם תחזרי שוב. אני לא שומע. תחזור, סליחה, כן. נו. מי אמר את זה? הלל הזקן. שמה? כתוב גם על הלל הזקן שהוא הלך פעם הביתה והוא שמע צעקה. אמר, אני בטוח שזה לא בבית שלי. אז כולם אומרים, מאיפה הוא ידע שזה לא בבית שלו? התשובה היא, הוא ידע שהוא חינך את בני ביתו כל כך טוב, שאצלו בבית אף אחד לא יתלונן ויצעק. הלל הזקן היה במדרגות גבוהות מאוד, הוא היה ענב מאוד, אנשים באו להקנית אותו, התערבו ביניהם, אם הם יצליחו לעצבן אותו, אף אחד מעולם לא יצליח לעצבן אותו. רק לפעמים החכמים מדברים בלשון סתומה. צריכים לראות באיזה סיטואציה דיברו שם. אם אני כאן, כולם כאן, אולי תלמידים, צריך לעיין מה רש"י שם אומר. מה אומרים המפרשים? אני אעיין ואתן לך תשובה. מה השאלה השנייה? מותר, להבדלה מותר.
יין מה שאסור זה באופן כללי להנאה. למצווה, לקידוש, להבדלה מותר. בשבת ובמוצאי שבת כל הזמן עושים הבדלה על יין. שאלה שלישית. נכון. מה שמתפללים בתפילות זה כמו רובוטים. אין ברירה, חייבים לקרוא את זה. אבל זה לא אומר שאנשים באמת רוצים שיבוא משיח. יש אנשים שבתוך תוכם מעדיפים שמשיח לא יבוא. בגלל שהם עושים הרבה כסף וטוב להם. והם יודעים, עכשיו משיח יבוא, הם יצטרכו לעזוב את אמריקה, לעבור לכאן, לגור פה באיזו דירה קטנה, עד שתהיה תחיית המתים וצריכים לבנות את בית המקדש. הם יפסידו מאות מיליוני דולרים, הם לא כל כך מתים על זה שמשיח יבוא. עובדה גם ששלחו לתימנים הזמנה לבוא לבנות את בית המקדש, והם לא ששו לבוא. חלק אומרים כי הם ראו, היה להם חכמים שראו שבמילא הוא יחרב, אז לא רצו לבוא לעזוב שם את תימן בשביל לבנות בית שיחרב בסוף. אבל בסופו של דבר לא השתתפו ואומרים שעזרא הסופר קילל אותם, שהם לא באו, כל מיני עניינים. כן, אז עכשיו ככה. לגבי המשיח, זה לא מספיק רק לקרוא בתפילה. אלא צריכים כל רגע ורגע לקוות שהמשיח יבוא. אבל למה צריכים שהמשיח יבוא? לא שיציל אותנו מהישמעאלים, או מהאנטישמיות, או מהעניות, או מכל הצרות האחרות שיש בעולם, כמו שהרבה אנשים חושבים. הסיבה שצריכים לקוות שהמשיח יבוא, לתקן עולם במלכות שדי, זה מה שאומרים בעלינו לשבח. לתקן עולם, שהעולם יגיע לתיקונו, שכל הרשעים יתנקו מן העולם, ולא יהיה יותר יצר הרע, ולא יהיה שטן, ולא יהיה מלחמות יותר, אבל הכי חשוב, שיפסיק צער השכינה. ברגע שה... זאת אומרת שהמשיח בא, אז ידוע שהקדוש ברוך הוא מחק את המלאק, למשל. צער השכינה זה הקדוש ברוך הוא מצטער על המצב בעולמו. זה הצער. יש צער השכינה על עם ישראל, יש צער על העולם, יש צער על בן אדם מסוים. צער השכינה זה נקרא. צער השכינה על חורבן בית המקדש. זה לא יעזור מודעה בעיתון. מספיק שמקווים שהמשיח יבוא וזהו. יש כאלה, הם אוהבים לעשות הרבה רעש וזה, בסדר, זכותם. רוצים לעשות כנסים, ליצור We want משיח now. הרבה פעמים כותבים לי גם אימיילים, אתה מפורסם, למה אתה לא צועק? למה אתה לא מעמיד את כל הקהל בשיעור? שיצעקו כולם, השם מלך, וכולם יגידו רוצים עכשיו משיח, בצעקות. יש כל מיני רעיונות, אבל זה לא החיוב מן הדין. מן הדין, כל יום לקוות שכבר יבוא המשיח, וכשבח הוא, העולם שלו יגיע למצב שהוא כל כך רוצה שהוא יגיע אליו. כן. נכון. גם אין שום סתירה. כל מי שמתפלל להשם צריך לצעוק, אבל הצעקה היא לאו דווקא צעקה חזקה. יכול להיות זעקה מקרב הלב. גם שמתפלל 18, זה יוצא לו מלב נשבר ונבכה, ואלוהים לא תפזה. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. הוא לא צריך לצרוח. גם מה שכתוב בהלכה, כשכל הצועק, אמן, יש מרבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דין של 70 שנה, הפוסקים מסבירים שהוא לא צריך לצרוח צעקות להרעיד הבניין. הוא יכול גם להגיד, אמן, יש מרבה, עם כל הכוח, עם כל הכוונה, זה נקרא זועק. גם
כתוב, יש פעמים שכתוב צועקים ואינם נענים. לפעמים הצעקה עוזרת, לפעמים היא לא עוזרת. יש גם פסוקים שכתוב שאנשים שמחיצים את השם, אפילו צועקים, לא יעזור להם כלום. פסוקים מפורשים בנביא. כן, כל טוב. אני אגיד לך, קודם כל, כמובן שזה הכי קשה. הגמרא אומרת שמי שהיה חרדי, אז כשנה ופירש קשה מכולם. מי שהיה דתי וירד נהיה חילוני, הכי קשה להתעסק איתו יותר מכל בן אדם אחר. למה? בגלל שהוא, יש לו צלקת מבחינה נפשית, מבחינה רגשית. הרבה מהחרדים עזבו את העולם החרדי בגלל שהתעללו בהם. או שהיו קשוחים איתם יותר מדי בישיבה, או שזרקו אותם מהישיבה ופגעו בהם עד עמקי נשמתם. או שהם לא היו כל כך דתיים, הם לא היו כל כך צדיקים, אז ההורים שלהם נידו אותם. או שהם מלאים בתאוות והם מחפשים תירוצים. זאת אומרת, הם מלאים במרמור ובכאב. לכן, יש שני סוגים של כאלה שירדו מן הדרך. למשל, חסידים. חסידים, הם ממורמרים מאוד נגד החסידות, כי מבחינתם יהדות זה חסידות. הם לא יודעים מה זה יהדות, הם רק יודעים מה זה חסידות. רבי יואל מסתמר, זה בשבילם מה שזה, הסתמרים. הם לא מכירים את העולם הזה של הבעלי תשובה, הוכחות, שהתורה מן השמיים, סמינרים, הם לא שמעו כאלה דברים בחיים. אפילו רמח"ל לא נותנים להם ללמוד. ספרי פילוסופיה יהודית וזה, אסור לשאול שאלות. אם הוא עבר שם תקופה קשה ונמאס לו להיות חסיד, אז הוא פורק עול. אחד כמוהו, אני יכול לעזור לו מאוד. למה? כשהוא בא ומדבר איתי, פתאום הוא רואה משהו שבחיים לא שמע. הוא מקבל חשק מחדש. הוא רואה שהתורה אפשר להוכיח שהיא מהשמיים, ופתאום הוא רואה שהרבה מהמנהגים החסידים שקפו עליו, בכלל לא חיוב מן הדין. אני אומר לו, אתה לא חייב את זה, גם זה לא חייב. מה, אני לא חייב את זה? מה, אני לא חייב ללכת עם כובע פרווה בחום של 100 מעלות? אני לא חייב את זה, ואני לא חייב מקווה כל יום, ואני לא חייב את זה. מה, אתה רציני? וגם זה, אמרו לי שזה אסור, וזה אמר, אז אני מראה לו, זה חומרה, זה מידת חסידות. בוא קודם כל תשמור את המצוות הבסיסיות. אחרי זה נדבר על מידת חסידות. אני אגיד לך, הרבה פעמים שמחמירים יותר מדי, בן אדם נשבר. ואז שהוא נשבר, הוא מפסיק גם לשמור את המצוות שהוא חייב. מרוב שהמיסו עליו הרבה, ניתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם יש לו חמור, והוא צריך להעביר דירה על הגב של החמור. אז הוא צריך לשים שם נעליים, חליפות, חולצות, תחתונים, כל מה צריך, גרביים, את הדברים שהוא חייב ליום יום. אם זה מחשב שלו, כל הדברים שהוא חייב אותם. נגיד שיש לו עכשיו כל מיני פרחים תלויים בבית, אגרטלים, צנצנות, כל מיני דברים כבדים. הוא גם עכשיו ישים את זה על החמור, בסוף באמצע הדרך החמור קרס, הכל נפל והלך הכל. על מה הוא יאכל את הלב? מה הכי הרבה יהרוג אותו בסוף? הגרטלים והפרחים, גרביים, תחתונים, זה הוא חייב, אין לו ברירה. בלי זה אין לו חיים. על הדברים שלא היה חובה שהוא ימיס, על זה הוא יאכל את הלב, טיפש אני. למה לא לקחתי רק מה שחייבים? קודם כל היית, החמור היה מגיע, שער הכל איבדתי. זה מה שקורה להם. ברגע שהם מאמיסים יותר מדי, הם במדרגות של חומרה בהרבה דברים, והיום לצערנו הרב העולם הוא לא מה שהיה פעם. הרבה מהילדים נשברים ועוזים את הכל. לכן צריך ללמד אותם את היסודות מההתחלה. זה לא חובה, זה חובה, זה חשוב, זה פחות חשוב, זה עזוב כרגע. לא, לא, אז עכשיו, אוקיי, עכשיו, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהם כל כך ממורמרים, הם בכלל לא רוצים לדבר על דת, כלום. שונאים את הדת בצורה נוראית. אז הם צריכים לבוא אליהם בכלל בלי קשר לדת. פשוט להתחבר איתם ולתת להם תשומת לב, כי הם אנשים אומללים. צריך לתת להם הרבה אהבה, לאט לאט, זה תהליך. אי אפשר לדבר איתם על דת.
למה אתה אוכל חזיר, למה אתה מחלל שבת, זה לא יעבוד, הוא יבעט בך. קודם כל תתחבר איתו. מה אתה צריך? כסף, עזרה, איפה היית, אתה רוצה זה, מה, מה? קודם כל שהוא יראה שהוא לאט לאט בונה איתך אמון. אחר כך לאט לאט הוא יראה, או, יש גם דתיים טובים, לא כמו מה שעשו לי. לאט לאט אתה תחזיר אותו, אבל זה, איך אומרים, מעוות לפעמים לא יוכל לתקון. לפעמים ההורים שלהם עשו להם, אני פעם היה לי בחור אחד חיים, לפני 20 שנה בסמינר בארצות הברית. בסוף זכינו להחזיר אותו בתשובה, אבל זה לא היה קל. למה? הוא זה יום אחד סיפר לי סיפור, שני סיפורים אני אספר לך, מזעזע כזה. הוא אומר שהוא היה בחדר חרדי, הוא הצבן את המורה שם, והמורה תפס אותו ותלה אותו על הקיר, על המתלים. אתה מכיר את המתלים האלה בכיתה, שתולים עליהם את התיק אוכל? הוא תלה אותו מהג'קט על המתלה, הוא היה ילד. תלה אותו ככה מול כל הכיתה, הוא תלוי על הקיר למשך איזה כמה דקות. וכל הילדים סתם, עשה לו טראומה, שנאת דת שאין דוגמתה. איפה כתוב בתורה שמותר לעשות כזה דבר לילד? או אפילו לאדם מבוגר? מה זה פה, סנהדרין? מוציאים אותו להורג בכליה? מה הולך פה? אז המורה הזה היה פושע גדול, שכנראה הוציא את התסכולים שלו עליו, או שהוא לא יכול להתמודד עם המידות הרעות שלו. הוא הוציא על הילד המסכן הזה את העצבים, והרס לו את החיים, רצח אותו, נפשית. ופעם אחת, הלכתי לתת שיעור בבית בברוקלין. אני מדבר, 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 והיה שם איזה תימני אחד, מתווכח איתי, אני אומר לך, קרב עקוב מדם. איזה שנאה היה לו לדעת. משהו לא נתפס בשכל. ואני עוד יותר מעצבן אותו, כי אני קורע אותו. נותן לו תשובות, והוא מתבזה ליד כל הקהל, וכבר כל הקהל נגדו. מה איתך אתה? מה? תפסיק כבר בזה. אז אני אמרתי לו, מה גרם לך שאתה שונא כל כך את הדת? זה לא דבר רגיל, זה משהו אישי. אמר לי, אתה רוצה לראות? מה? פתח את הארנק שלו, הוציא לי תמונה מהארנק שלו, תמונת פספורט. הנה! תראה מה הייתי. תביא לי תמונה שהוא היה בן 18, כובע שחור, זקן, סימונים של התימנים. אמרתי לו, זה אתה? הוא אומר, כן. אז מה קרה? אומר לי, אבא שלי, אבא שלי הרג אותי, אבא שלי השם. אמרתי לו, מה אבא שלך עשה? אומר לי, כל הילדים היום משחקים בחוץ כדורגל, כל מיני דברים. היה מכריח אותי לשבת בסלון עם הגמרא, הוא היה שם את הרגליים ככה על השולחן, ומנמנם, והילדים כולם, החבר'ה, מתחננים אליי שאני אבוא לשחק, היה מושיב אותי, תלמד גמרא. הוא אומר, הוא כל כמה זמן היה פותח את העיניים, תופס אותי שאני מסתכל על הילדים, מקנה שהם משחקים. אומר לי, אתה יודע מה הוא עשה לי? הוא הלך, הביא אבן גדולה כזאת, הדביק לי אותה פה בסנטר עם איזה תחבושת, ומראש שהאבן הייתה כבדה, לא יכולתי להרים את הראש. הייתי ילד, לא יכולתי להרים את הראש. אז ככה שאני לא ארים את הראש מהגמרא, זה מה שהוא עשה לי. לך עכשיו תחזיר אותו בתשובת התימני הזה. אתה יודע מה קרה באמצע הדרשה? אני אספר לך את הסוף. תוך כדי שהתחילו אנשים לריב איתו, כי הוא הורס את השיעור, אמרתי, מפה לא יצא כבר כלום. זה הלילה אבוד. אני בן אדם עסוק, אין לי זמן לשרוף סתם זמן. ראיתי שהם לא שמים לב. אז לא היה, אז היה לי מקרן שקופיות. שהייתי שם אותם אחד, אתה רואה, היה קרוב ל-20 שנה. הרמתי את המקרן הגדול, זו קופסה גדולה כזאת. הרמתי אותה ככה, עם כל התיק של השקופיות והספרים. תפסתי את הכל. יצאתי מהשיעור, הם לא שמו לב אפילו, כמו שהם מתווכחים אחד עם השני. ברחתי, נתתי ספרינט עם הזה, רצתי לאוטו, הנעתי את האוטו, פתאום אני שומע אותו צועק מהחלון, איפה הוא? צעק, איך אסף זעק, שיעקב גנב לו את הבכורה. אני מהר התחלתי לנסוע, אני רואה, הוא ירד, מחפש אותי. שבאת?
הייתה שם איזה אחת, גויה, שחורה. כשהגעתי למקום, אני אומר לבעל הבית, שמע, זה שיעור תורה, זה לא בשביל גויים. זה שיעור... גויים אסור ללמד אותם תורה. לפחות את מה שאנחנו נלמד פה. אומר לי, יודעת יותר תורה מכולם פה. גם עברית היא מדברת. אני אומר לו, אם ככה, אז למה היא לא מתגיירת? היא בתהליך, גם היא תתגייר בסוף. אז אני אמרתי לה, תשמעי, אני אין לי בעיה, את רוצה להישאר בשיעור? תישארי בשיעור. אני רק אומר לך שכתוב שאסור ללמד גויים תורה, זה על אחריותך. התחילה לענות לי בעברית, אל תדאג, רבי. אני כל הזמן הולכת לשיעורי תורה. אמרתי, אין שום בעיה. למחרת מתקשר אליי, אני אגיד לכם את השם, צורי קורנפלד. זה הבעל הבית. אח של ניר קורנפלד מצפת, הוא עשה עלייה לצפת. צורי קורנפלד למחרת אומר לי, אתה לא תאמין. היא קמה בבוקר עם חצי גוף משותק. בחורה צעירה. מאז אני לא יודע מה קרה איתה. אמרתי, תראה, אני אמרתי לה, זה כבר לא בידי. לא יודע אם זה גם קשור, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אבל מה הסיכוי שבחורה בת 20 וכמה תקום עם חצי גוף משותק? כתוב במסכת סנהדרין עמוד נ"ח נ"ט, גוי ששמר שבת חייב מיתה. גוי שלומד תורה חייב מיתה. לא מיתה בתת, מיתה בתף. בשבת כתוב, האוכל חמין בשבת חייב מיתה, אבל זה בתת, כמו שהעיראקים אומרים, מיתה. זה בסדר, אכל חמין חייב מיתה, בסדר. אבל שם מדובר מיתה מוות הכוונה. למה גוי שלומד תורה חייב מיתה? אם הוא לומד דינים של עם ישראל, זה אסור לו. כתוב, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, מורשה, הכוונה ירושה. זה ירושה שקיבלנו מיעקב וממשה. זה לא הגויים קיבלו את הירושה. השם דווקא רצה לתת לנו גם את השבת. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה יש לי בבית גנזי, ברצוני לתנה להם. אני רוצה לתת את המתנה הזאת לעם ישראל. זה היה לפני מתן תורה. לך והודיעם. לך תודיע להם. ואז מה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, השבת בשבילי היא באוצר שלי, בכספת, בבית גנזי, מקום שאני מחביא את הדברים היקרים. אני רוצה לתת לעם ישראל מתנה. לך תודיע להם, שיתכוננו. ונתן לנו את השבת. והנה, שבת שנייה כבר חיללו. סלוף חד. על זה אמרו, אם מלא שמרו שתי שבתות, היינו נגאלים מיד. יש עוד שאלות? הנה, בחור צ'יק פה, כן. הסיבה שאדם אין לו שליטה על המחשבות זה בגלל כל מיני סיבות. סיבה אחת, הוא שמע וקרא יותר מדי כפירה בחייו. דבר שני, שאין יותר מדי סמים. לא אתה חלילה, אני רק אומר את כל הסיבות ואתה תבין איזה מהם שקשורות אליך. סיבה שלישית, לא שומרים על העיניים ברחובות עם הבחורות, מסתכלים דברים שאסור להסתכל. וזה נכנס אצל הבן אדם בתוך המודע ובתוך התת מודע, כמו בחלומות. כתוב מי שהעיניים שלו שומר אותם, שומר פיו ולשונו, שומר עיניו, יש לו חלומות טהורים בלילה, נבואה. אבל מי שמסתכל בבחורות ובכל מיני צלמים ודברים שאסור להסתכל, החלומות שלו מלאים בשקר ובכל מיני דברים. רואים שמה שאדם עושה בחיי היום-יום, משפיע על טוהר המחשבה שלו. אז אני אתן לך עצה. עצה ראשונה, לעמול חזק בתורה. זה תרגילים למוח. ללמוד גמרא בעיון, אבל חזק, קשה.
זה דבר ראשון. מקווה, כמה שיותר יותר טוב. לשמור על העיניים, לא להסתכל על הבחורות ברחוב, איך שהולכות פה בקיץ, זום ועמורה. לשמור על העיניים, לא לראות סרטים, לא לראות חדשות, לא לראות כתבות. אין מציאות שאפילו חדשות תראה ולא תראה בחורות ערומות שם. אין כזה דבר. פתאום עוברים לכתב בתל אביב ולכתב בבאר שבע, ואנשים שם כולם לא מתלבשים. זה העולם, סדום ועמורה. כמה שיותר תשמור על הקדושה, תראה איך התפילות שלך יותר זכות. והכי חשוב, גם על זה צריך להתפלל בבכי. שנזכה להתפלל בלי יסך הדעת. ואם אחרי כל זה עדיין יש לך מחשבות, זה נקרא אנוס. נער את הראש ותמשיך הלאה. אין מה לעשות. עד שנזכה לתאר את המחשבה, כן. אתה אחריו. כן. נכון. אני חושב שהנזק הכי גדול שנהיה פה במדינה זה לא מהערבים, זה לא מאיראן, זה לא מכל מיני דברים אחרים שאתה שומע. מי שעורק את המדינה והורס אותה ויביא חס וחלום להשמדתה, זה הבגץ, השמאלנים, הערב רב ששולטים פה גם בבתי המשפט וגם בתקשורת. לכן, אם העם לא יעשה שום דבר בנידון, הם בסוף יהרסו אותנו בסוף. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מה הפתרון? הפתרון שאם באמת יהיה רוב ימני בממשלה, הם לא יכולים להיות פסיביים כמו שהם עכשיו. לא עושים שום דבר. הנה, הממשלה עכשיו היא נחשבת ימני. ליברמן, ביבי, בנט, כולם יעני ימנים. הם העבירו חוק ימני אחד עד היום? שום דבר, סתם רק דיבורים. כלום, התקשורת השמאלנית עדיין חוגגת, בתי המשפט שונאי הדת ושונאי ישראל עדיין חוגגים. אני למשל, אם אני הייתי בתוך המקום התמה הזה שם, אני הייתי מזעזע שם את המקום, לא הייתי נותן להם דקה מנוחה, הייתי מבטל את כל הכוח של בית המשפט. תתעסקו רק בדיני ממונות, ברציחות, בשודים, בסוחרי סמים, מילה לא הייתי נותן להם לדבר על פוליטיקה, על הסכמים פוליטיים, על שטחים, על מקומות, שום דבר. מבטל את הכוח שלהם לגמרי מבחינה פוליטית. זה לא התחום שלהם. מי נתן להם סמכות לקבוע לממשלה מה מותר, מה אסור? מה זה השטויות האלה? הם יקבעו אם מותר לראות במחבל בזמן שהוא שוכב על הקרקע, אז הממשלה צריכה להחליט. הממשלה צריכה להעביר חוק. מחבל בא לרצוח יהודים, אני רוצה להעביר כאן חוק. המחבל הזה לא יוצא חי. מה שלא יהיה, אפילו נפל, אפילו לא הצליח לראות. האקדח לא ירה. הוא בא לראות, טק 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 נתקע לו. הורגים אותו, שוברים לו את הראש, עד שהוא מת, כמו שהתורה אומרת. הוא לא יוצא משם חי, כדי שצריכים עכשיו לשפוט אותו ולמנות לו עורך דין מטעם המדינה, ולהכיל אותו 30 שנה בכלא. ולתת לו תואר ראשון ותואר שני, והוא יאכל יוגורט של, איך קוראים להם, חברת יוגורט האלה? לא. שטראוס. שטראוס זה חברה של יוגורט. אוכל, המחבל הזה, הילד המחבל, ראיתם אותו בסורוקה, איך מטפלים בו, שוכב במיטה, מחייך, והאחיות, מה נשמע, אחמד חמודי? מה, אתה רוצה אולי חביתה מקושקשת? המשפחה הורגים את עצמה, מת אולי עם ילדים, ומאכילים אותו יוגורט וחביתה, במקום לחנוק אותו. יוגורט וחביתה נותנים לו. איזה מדינה של שוטים. פתרון להפוך פה את הכל. קודם כל לא לתת לאף ערבי לשבת בכנסת. למה? מי שמדבר פעם אחת נגד המדינה ומוכיח שהוא בעצמו טרוריסט ותומך בטרור, לא רק שלא יושב בכנסת, לא יכול לחיות פה במדינה. באותו יום זורקים אותו מהמדינה. בשיפוט מהיר. באותו יום. הבנת? ככה צריך לעשות. ועכשיו, דרך אגב, זו הזדמנות שטראמפ בשלטון, הוא בעצמו כזה. אז הוא לא יהיה, זה לא אובמה הליברל, הדמוקרט השמאלני, שיעשה רעש ואיומים. טראמפ יעלים מים. זה עכשיו הזמן.
עכשיו זה הזמן להעביר את כל החוקים, אבל הם לא עושים שום דבר. איך ייתכן שיושב אחד שקורא לרוצחים של יהודים שהידים בכנסת, והוא ממשיך להישאר שם עוד דקה אחת, ועוד נותנים לו את הפטיש שיזרוק חברי כנסת יהודים מהמליאה? איך זה? איפה נשמע כזה דבר? אפילו חכמי חלם לא חשבו על כזאת שטות. איך ייתכן שמחבלת שעלתה על אונייה ונלחמה בחיילים של המדינה, שמהמדינה משלמת לה את המשכורת, חזרה לשבת בממשלה כאילו לא קרה כלום? הרי בארצות הברית היא הייתה יושבת 50 שנה בצינוק. מי היה נותן לה בכלל לחזור לקונגרס אחת כזאת? היו ממררים להם את החיים פה יום ולילה. אין מדינה בעולם שהם חיים יותר טוב מהמדינה הזאת. אין. לא בסוריה, לא בעיראק, לא בירדן, לא באף מקום. אתה יודע, בצפון, תלכו שם אום אל-פחם, ליד אפולה, כל המקומות. המשפחה שלי יש להם פיצריה, חצי מהקליינטים שם זה ערבים. אומרים להם, תגיד את האמת. אם החמאס השתלטו על המדינה, מה אתה אומר, יהיה לכם פה טוב? השתגעת, זה הסוף שלנו. הם עצמם יודעים, אבל הם משחקים משחק כפול. הם יודעים שאנחנו פריירים, שהם מנצלים אותנו ונותנים להם קצבאות, והם עושים, בונים וילות שם ענקיים, כל בית בגודל של מלון, ולא מחמלים היתרי בנייה, ואף אחד לא הולך לשם, עושים מה שבא להם, חיים יותר טוב מבשוויץ, הולכים לאוניברסיטה, דוקטורים, עורכי דין, שופטים, שולטים פה, יושבים פה בממשלה, ובסוף יעני הם בעד החמאס. משתפים איתם פעולה, בואו תעשו פיגועים. יעני שאנחנו לא בוגדים. הבנת? הדברים האלה חייבים להיפסק. אני אומר, בסופו של דבר, הכל הקדוש ברוך הוא עושה לנו. מי ששותה, אסור לרחם עליו. ככה כתוב בגמרא. שותה בתת, אסור לרחם עליו. אם יושבים ליצנים בממשלה חסרי שכל, שבקושי לקרוא עברית הם לא יודעים אפילו, והם יושבים, וגם אלה שימנים, כל אחד אכפת לו רק מה יגידו עליו בפייסבוק. כמה כאלה אומרים את האמת בפנים? שניים, שלוש חברי כנסת? וישר מציירים אותם בתקשורת כמשוגעים, כקיצוניים. והעם גם כן פסיבי. גם העם פה פסיבי. העם, לא, פיגועים ביפו, שורפים מכוניות, מרביצים לשוטרים. אחרי שעתיים הולכים לאבולאפיה, קונים שם. אם אתה מביא על עצמך כזה חורבן, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ירקוד לפי החליל המטומטם שלך? קודם כל שאנשים פה יהיו בני אדם, שיתחילו הראש שלהם יתחיל לעבוד. הבנתם? ברגע שבן אדם אומר פה איזה מילה נגד איזה ישמעאלי, ישר השבק דופק לו בדלת, לוקחים לו את המחשבים ואת הטלפון. ולפעמים גם עוצרים אותו ל-48 שעות. הבנת? חופש הדיבור. להם מותר לשסע, יתבח אל יהוד, אני ראיתי קטע שמישהו שלח לי, קטע של 5 דקות, בירידה מהכותל. אתם יודעים, שיורדים מהכותל, יש את כל הירידה. אם אתה תמשיך ישר, אל תפנה שמאל על הירידה השנייה. ישר, נכנס ישר לכפר ערבי. בצומת שם, איפה שמוכרים בייגלה וכל הזה, בצומת שם ראינו שם איזה 5-6 ערבים. שם, על יד הכותל, בתוך התחום של מדינת ישראל. כולם, אין אחד שאמר אחרת. ברגע שאנחנו נשתלט פה על המדינה, נשחט את כולכם. כולם אמרו את זה לכתב של החדשות. והשמאלנים, מה עם הכיבוש? כיבוש. איזה טיפשים. לא היה פה בחיים מדינה פלסטינאית. לא היה דגל, לא היה צבא, לא היה להם ממשלה. אין להם ספר היסטוריה אחד. אנחנו יש לנו עשרות אלפי ספרים, כל השתלשלות העם היהודי. הסינים יש להם ספרים, כל האומות באירופה יש להם ספרים, הצרפתים יש להם 1,000-2,000 שנה של היסטוריה עם ספרים, עם תאריכים. אין שום ספר היסטוריה פלסטיני, מעולם לא היה כזה דבר. ואף אחד לא עושה שום דבר. מי אתם בכלל? אתם אף פעם לא הייתם פה. תגידו תודה שנותנים לכם לגור פה, אתם מעולם לא גרתם פה. הסבות שלנו גרו פה אלפי שנה, מה? מתי היה לכם פה מדינה? שאנחנו לא היינו פה, שגירשו אותנו מהבית שלנו. אתם פניתם פה משהו? נתתם פה איזה חורשה, איזה שדה? הכל פה היה ביצות שבאנו. מעולם לא נתתם פה עץ, כלום! מה עשיתם פה? מי בנה פה הכל? מי ייבש פה את הביצות?
לא יודעים לדבר גם. תאמין לי, אני מבטיח לך, אם אני הייתי הולך נותן 10 דקות נאום באום, כל העולם הזה היה רועש וגועש. אני הצעתי לביבי שאני אבוא יכין אותו לנאום עם קטעים מתוך הקוראן, והעוזר שלו פנה אליי, ואמרתי, תסדר את הפגישה. אומר לי, תשלח לנו את המצגת. אמרתי לו, לא, אני צריך ללמד אותו מאלף עטף, איך להגיד, מה להגיד, צריכים לשבת שעה. זה לא יצא לפועל. מה אני אתן אותם? דרך אגב, אני אמרתי לו כמה דברים, ואחד מהדברים שאמרתי לו, הוא אמר באחד הנאומים שלו, פה במדינה, הוא דיבר, הוא אמר את זה. אבל זה לא מספיק, זה צריך לעמוד עם קוראן באום, ולשאול את הערבים שם. ישמעאלים, יש לי שאלה אליכם, איזה ספר אני מחזיק ביד? יגידו, הקוראן הקדוש, פותח להם את זה, טה-טה-טה-טה-טה, קורא להם איזה 7-8 קטעים שם. אומר, בספר שלכם כתוב שארץ ישראל שייכת ליהודים, שאללה נתן את זה ליהודים. אז זה כתוב אצלכם בספר, איך אתם הולכים נגד הנביא שלכם? אתם כולכם שקרנים, אנשי שקר, לא אכפת לכם, לא מהנביא ולא מהאל. כולכם שקרנים. אם היה לכם גרם של אהבה לאל ויראת שמיים, הייתם עוזרים ליהודים להתיישב כאן, במיוחד ש-99.9% מהמזרח התיכון הוא כבר שלכם וכמעט כולו ריק, בלי סוף שטחים. דווקא לחלקה הקטנה שהאל והנביא שלכם מודה שנתנו לנו, גם את זה אתם רוצים לגזול. לא סתם קראו להם חמאס. מה זה חמאס? גזלנים. חמאס זה גזל. מלאו ידיהם חמאס, גזל. לא סתם. אבל אל תדאג, בקרוב מאוד כל זה ייפסק. אם הממשלה לא תפסיק את זה, הקדוש ברוך הוא בסוף אין ברירה. יש, עכשיו אנחנו בתקופה של ביאת משיח. נכנסנו לבעיטה. זה כבר לא אחי שינה, אין אחי שינה. הפסדנו את הצ'אנס להחיש את הגאולה. נכנסנו לפני 27 שנה לרבע האחרון בבריאה. מתוך 24 רבעים, שכל רבע זה 250 שנה, 23 רבעים כבר עברו. 5,750 שנה זה 23 רבעים. זה כבר עבר. נכנסנו לרבע האחרון. כמה זמן אנחנו ברבע האחרון? 27 שנה, כי אנחנו בשנת 77. מ-50 עד 77, 27 שנה. אז כמה נשאר? 223. לא. 23 נשאר. למה? כתוב באלף השישי ולא בסופו יבוא הגואל. מה זה ולא בסופו? לפחות 200 שנה לפני הסוף. איפה זה כתוב? בשיר השירים יש פסוק. האלף לך שלמה ומאתיים לנותרים. הרמב"ן עושה חשבון שלם שם, שהמאתיים האלה ירד מהאלף. יש את האלף, ומאתיים האלה ירדו מתוך האלף, עד 5,800 הגאולה תתחיל. יש פה הרבה אנשים צעירים, 30, 25, 40, רוב הסיכויים שהם יהיו כאן. השאלה באיזה מצב רוחני הם יהיו כשתתחיל הגאולה. אם הם יהיו מחללי שבת, הם עבודים. ולא יעזור כל מה שאומרים רבנים אחרים, הכל, מה שהם יגידו, לא יעזור שום דבר. מחלל שבת לעולם לא ייגאל. כי מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה עבירה יותר חמורה מרצח. ובן אדם שמחלל כל שבוע שבת, זה יותר גרוע מאחד שכל שבוע הורג אנשים. ומי שהורג אנשים לא ייגאל. ומי שמחלל שבת, קל וחומר שלא ייגאל. וגם כל החיילים שמתו על הגנת המולדת ומסרו נפש, כל מי שהביאו אותו בסיאנס במשך השנים, תבדקו, יש קלטות, כולם, לא היה אחד מהם בגן עדן. ושאלו אותם, הרי מי שמת בעד המדינה, אז זה עוזר לו, איך זה שאתם לא במקום טוב? וכולם ענו את אותה תשובה, כי היינו מחללי שבת. לא יעזור שום דבר. לכן מי שמחלל שבת או עובד עבודה זרה, הוא בצרה גדולה. יש דרך אגב חסידים
שהמשיח יבוא, הוא יעיף אותם לאלף הזזל. למשל, אלה שאומרים שאי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא מבלי להתחבר לרבי נחמן מברסלב קודם. רק הוא יחבר אותך להשם. אתה לא יכול להתחבר לבד. זה נוצרים גמורים אלה. מיליון אחוז עובדי עבודה זרה. שאומרים שבת, מקווה, מה שאתה רק רוצה, צדקות, מחלקים דברים בצמתים, מה לא? שאוכלים מקפידים בקשרות, בצניות, אנשים שלהם לובשות שלים. זה לא שזה חילונים פה. דבר פה על אנשים שומרים דת. בגלל שהם מדברים ומשתפים את הקדוש ברוך הוא עם רב, אפילו רב קדוש, זה לא משנה עכשיו. אומרים שאי אפשר להתחבר להשם, אלא אם כן מתחברים רק אליו, והוא היחיד שיכול לחבר אותך להשם. אף אחד אחר, רק הוא. ובו הכל תלוי. מי אתה בכלל, הם אומרים? מי אתה בכלל? אתה יכול לעשות תשובה? סותרים את כל התורה, את כל השס, את כל הרמב״ם, את כל השולחן ערוך, כל ספר שאי פעם נכתב, הכל הם זורקים לפח, נתפסו באליל שלהם, ורק זה, ובלעדיו אין כלום. אלה עובדי עבודה זרה. נכון שלא כולם כאלה, אבל האידיאולוגיה שלהם, של הרבה מהם, היא כזאת. אני שמעתי את זה עשרות פעמים. הם אומרים, הם לא מתביישים. ואני מדבר על המנהיגים שלהם. אז אלה הם עובדי עבודה זרה. כשיבוא משיח, הוא יבעט בהם מכאן ועד קצה העולם. כי אין דבר שהקדוש ברוך הוא שונא יותר מזה שנותנים כוח לעוד מישהו חוץ ממנו. הרב וולבה בעל אשור, הוא כותב שם שעבודה זרה זה על ידי שנותנים ותולים כוח ותקווה בכל דבר אחר חוץ מהשם. שמעת? לא שמשתחווים עכשיו לרב, זה ודאי שעבודה זרה. רק אומרים, הרב ירפא אותי. הרב שומר עליי בדרכים. שמעת? אני גרתי במנהטן לפני הרבה שנים. היה יום שבת, זה היה היום הכי קר מאז שהגעתי לארצות הברית בשנת 89, עד היום לא היה כזה יום קר. אולי 30 מתחת לאפס. שתבין, אם אדם מטיל את ממיו ברחוב ביום כזה, עוד לפני שזה מגיע לרצפה זה כבר קרח. תבין איזה קור. אני ירדתי לבית הכנסת לסעודה שלישית, מנחה וסעודה שלישית, פללתי עם קבוצה של חסידים, חסידים דפולים. אז אני לא ידעתי אחוז ממה שאני יודע היום, כן? אני יושב בחור צעיר בין כל הזקנים שם. היה שם איזה בחור אחד, אלכס, שהייתי מיודד איתו, הוא תלמיד של הרב משה פיינשטיין, זצ"ל. אז פתאום באו שני חבדניקים, נכנסו. אחד בערך בן 18, אחד בן 13. נכנסו, היה להם איזה נייר ביד, והתחילו לדבר ביידיש. ואני רואה את אני עכשיו לא ידעתי מכלום בחיים שלי על חבד, לא יודע על האידיאולוגיה שלהם, על המשיח, כלום לא ידעתי. אני יושב שם ואני רואה שהזקנים, שהם תלמידי חכמים עוד מפולין, זה בן 90, זה בן 80, עושים להם ככה עם היד, מגרשים אותם ביידיש, הסתלקו מפה. חרה לי מאוד. אני רואה שני בחורים חרדים, באו עד לכאן, ואני לא מבין על מה המריבה. שואלת, אלכס, מה קורה פה? למה הם צועקים? אומר לי, הם באים לשטוף להם פה את הראש, הרבי הוא המשיח, הרבי זה רק התחיל אז, ב-20 ומשהו שנה. אני יצאתי החוצה, כשהם יצאו, רצתי אחריהם ללובי, לא לרחוב, לרחוב אי אפשר לעמוד חצי דקה ברחוב, מרוב הקור. יצאתי ללובי בין שני הדלתות, אמרתי להם, מה, על מה? הם ראיתי שאחד מהם ישראלי, על מה, על מה הם צעקו עליכם? אומר לי, הם כועסים שאנחנו אומרים דברים בשם הרבי, ואנחנו אומרים שהוא המשיח, הם מתעצבנים. אז אני אומר לו, מאיפה באתם? אני יודע, בשכונה שם במנהטן אין חבדניקי. אומרים, באנו מאיסטרן פארקווי. 3 שעות הליכה ברגל. זה בכלל ברחוק, זה 40 קילומטר אולי. 30 קילומטר נסיעה. יום ש30 מתחת לאפס. אני גר מול הבית כנסת. יוצא מהבניין, לחצות את הכביש, קפאתי כמעט למוות. תאר לך איזה קור היה אותו יום. ורוחות. אמרתי להם, באתם מברוקלין עד לכאן? אומר לי, כן. אמרתי לו, עברתם את הגשר בקור הזה?
הקשר זה בכלל, איזה קור. אומר לי, כן. אני אומר לו, מה, אתם לא פוחדים? זה פיקוח נפש. אומר לי, לא! הרבה איתנו. הרבה הולך איתנו צעד בצעד. הוא שומר עלינו. אז אני בתמימותי, אני אומר לו, תגיד, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. בתמימותי. מתעלם ממני. הרבה הבטיח, הרבה, 50 פעם הרבה. אני אומר לו, ומה עם השם? מתעלם ממני. לא מדבר איתי על השם בכלל מילה. זה אז הבנתי פה מה מתחיל להיות. התחלתי להקל, זה פעם ראשונה. הוא לא היה מוכן להגיד, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. לא היה מוכן להגיד, שניהם. רק הרבה שומר עלינו. הבנת מה זה עבודה זרה? אם היה אומר, ודאי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. וגם הצדיק, הזכות שלו שהוא הפיץ תורה בכל העולם, היא אומרת לנו, אדרבה, מצוין, אין שום בעיה. הוא לא יכול להגיד מילה על השם. אתה יודע, הרב רונן שאולוב התארח אצלי בניו יורק, בדרשה, עשינו דרשה משותפת. אחרי זה עמדנו בשתיים בלילה בצומת שם, ובאו כמה נערים, והתחילו להתווכח, כרגיל, הוויכוחים הרגילים. אמרתי לו, זה לא ייגמר עד הבוקר, חבל לבזבז את הזמן. אז הוא עדיין, אתה יודע, מתווכח איתם. אמרתי לו, אתה רוצה לראות שאין על מה להתווכח? עצור, עצור שנייה. תגידו לי, מי יותר גדול? הלובביץ' רבי או משה רבנו? אמרתי, בשנייה אני גומר פה את הוויכוח. אומרים, בטח שהרבי. בטח שהרבי. אתם לא יודעים מי היה הרבי. אני אומר לו, יותר גדול ממשה רבנו, שדיבר עם השם, והתורה נקראת על שמו, וכתוב בתורה לא קם עוד נביא כמשה. יותר גדול ממשה רבנו, מילא היית אומר לי אפילו רמב״ם, זה, נו, בסדר. יותר גדול ממשה רבנו, קבוצה, לא אחד, שניים. כן? יותר גדול ממשה רבנו. אמרתי לנו, הרב שאולוב, אתה רוצה לבזבז עכשיו זמן פה? שער הוא הבין עניין, הלכנו. הבנת מה הולך פה? אלה האנשים, חלק מהם, אולי... תראה, אנחנו מעולם לא מדברים מילה על הרבי פה בכלל. הרבי פתח והפיץ תורה ושלח שליחים לכל העולם, וזה חשוב מאוד מה שהוא עשה. וקירבו הרבה אנשים, הכל טוב ויפה. מה שטוב, טוב, לא מדברים על הטוב. מדברים עכשיו, מה אתה חושב? הרבי הצדיק, אתה חושב שהוא שמח מזה שמשווים אותו למשה רבנו? אתה יודע שרב אחד בניו יורק נתן דרשה והוא שלף עיתון, עמוד שלם, בדף האחורי, אתה יודע, יש את הכותרת ויש את הדף של הצד השני. זה שני הדפים הכי יקרים בעיתון. כל הכותרת, שם כל החדשות, ובדף האחורי פרסומת ענקית שעולה עשרות אלפי דולרים. זה עיתונים בניו יורק, זה לא עיתון פה של 500 איש. זה עיתונים שהולכים ל-50 מיליון איש, 20 מיליון איש, 30 מיליון איש. זה יקר מאוד, פרסומת דף שלם שם. תמונה של הרבה והכותרת. דלובביץ' הרבה is God and more. זה הכותרת. הרבה מלובביץ' זה אלוקים ועוד. כותרת עמוד שלם. בהן צדק, זה מה שהוא יראה בשיעור. הוא שם את העיתון, אומר, תראה לאן הגענו. הבנת? אתה חושב שהרבי שמח מזה? ליבי על הרבי. אני עכשיו הייתי בקבר של הרבי לפני שבועיים, באמצע הלילה, שאני אחרי דרשה באזור, נכנס, מתפלל שם, הכל. כבודו במקום המונח, הרבי זה בכלל לא הסוגיה פה. ואם היו לוקחים רב אחר והופכים אותו לאליל, אותו דבר. מה זה משנה מי זה הרב? הבנת? זה נגד התורה, זה נגד 13 העיקרים, וחבל שעושים את זה. ודרך אגב, יש גם נורמלים, לא כולם ככה. יש כאלה בתוך חב"ד שכועסים על זה, מתעצבנים. הנה הרב איתן בגדדי, הוא מתפלל חב"ד, הוא הולך בדרכי חב"ד. שמע את הדרשה שלו, אש יוקדת. אש יוקדת. והוא תלמיד חכם, לא אחד שסתם מדבר. אם הוא מדבר, הוא מדבר עם מקורות, יש לו זיכרון חזק, הכל. הם מתווכחים איתו, אחרי שתי דקות הם בורחים עם הזנב בין הרגליים. חושבים שזה איזה פרייר, בחור צעיר. הוא קורא אותם. והוא בקיא בכל הספרים שלהם יותר מהם. והוא קורא אותם.
הוא מוכיח להם שהכל הדרך, אבל הם רואים שאין להם, הם לא יכולים להתווכח איתו, אז הם בורחים, עזבו אותו. באו להפריע לו בהתחלה, זה לא הדרך שלנו וזה, שאל אותו. הוא גר בלוד, הוא נותן פה דרשות. תסתכל, הרב איתן בגדדי, מהכוכבים העולים של הדרשנים בדור הזה עכשיו. הוא מדבר חזק, הוא גם לא מתאים לכל אדם. מישהו איש של שקר, הוא לא יכול לשמוע את הדרשה שלו 10 דקות, בגלל שהוא יקפוץ מהחלון מרוב ייאוש. בגלל שאצלו אין כזה דבר ליפות. הוא מדבר כמו סכין חדה בבשר. כל מה שכתוב, בדיוק מה שכתוב ובדיוק מה שהאמת. שמעת? והם משתגעים מזה שהם רואים את זה. כי הם באים ואומרים, אל תדאג, כולכם צדיקים, כולכם תגאלו, אין לכם מה לדאוג. רגע, אבל אני נשוי לגויה, תביא גם אותה לפסח, אין שום בעיה. פתאום בא אחד שהוא בעצמו בקיא בכל ספרי חב"ד, הכל הופך, מה פתאום, מה אתם עושים? אתם הורסים את התורה. והם באים לנסות להפריע, והוא חותך אותם, אתה יודע, כמו שהם אוויר. טק, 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 הם בכלל לא יכולים לעמוד איתו בוויכוח. קורא אותם. אז הם בורחים. הם יודעים שאין להם מה להתווכח עם אדם שיודע מקורות. והוא גם, הוא לא רק מכיר גמרא, רמב״ם וכו', הוא מכיר גם את הספרים שלהם. אתה מבין? אז עליו הם לא יכולים לעבוד. אני מישהו הביא לי ספר של הרבי, מתנה. יש שם פרק שלם על הרשעים בגיהנום. את זה הם לא מראים, שהוא דיבר גם חזק לפעמים. אתה מבין? עושים כאילו, כל מתוק מדבש. אתה מבין? הלוואי שהדברים האלה יפסיקו. רוצה לכבד צדיק? תכבד. רוצה ללמוד בספרים שלו? תלמד. רוצה ללכת בהשקפה שלו? תלך. אל תהפוך אותו לאליל. לכבד צדיק, כולנו חייבים, אפילו אם הוא לא בחוק שלך. להפוך אותו לאלוה, אתה קורט את עצמך לנצח נצחים. כל מי שכאן חושב שצריכים להתקשר לקדוש ברוך הוא דרך בן אדם בשר ודם, תדעו שאם אתם ככה סוברים, אתם עוברים על 13 עיקרים של התורה, וחס וחלילה תפסידו הכל בסוף. אז תחשבו מיליון פעמים אם אתם רוצים להמשיך עם השטות הזאת. אני את שלי אמרתי. איך כתוב ביחזקאל? אם הוכחת את הרשע ולא שב מדרכו הרעה, אתה את נפשך הצלת. אין לי ברירה, אני חייב. אם לא אני, אני אשלם. יגידו לי מה, שאלו אותך על הנושא הזה ולא ענית? איך? הייתה הזדמנות להעיר את האנשים שיתחילו להפעיל את הראש. שתקת? ובסוף הכל האבון יבוא עליי, מה? יושבים פה מאות אנשים, בסוף אולי יש איזו 10 פה שככה סוברים, או ששתפו להם את הראש, אי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא בלי רבנו או בלי הרב השני. מי יגיד להם את האמת? שהכל זה סתם שטיפות מוח ואין לזה שום מקור. הבנתם? צריכים להיזהר, רבותיי. אני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא על הדברים האלה מקפיד, הקפדה קטלנית. הרהור של לשון הרע. הרהור, עזוב דיבור, זה כבר הסוף. הרהור. אם בן אדם עכשיו, במחשבה שלו הוא פוסל את הקורבן, בא עכשיו להקריב, פיגול זה נקרא. אם בן אדם עכשיו חשב להקריב משהו לאיזה פסל, זה אני מקריב לפסל, הדבר הזה זה כבר תקרובת עבודה זרה. אין על זה מכילה, על הדברים האלה, אין על זה... אתה יודע, יש לי איזה חבר ידיד, הוא איש עסקים פה גדול בארץ. הוא סיפר לי עכשיו שהוא הלך, קנה איזה בניין במרכז הארץ. 7 כנסיות היה שם, בבניין הזה. הוא אומר, התחיל 12 מיליון שקל, ראו שאני רוצה לקנות את הבניין הזה בכל מחיר, העלו לי ביום ל-15 מיליון. ואמרתי, אני קונה את זה רק לתאר משם את 7 כנסיות הטמאות. ובסוף הוא קנה את הבניין, שמע טוב, ועכשיו הבניין מלא בדברים, שולחנות, מחשבים, מה שאתה רוצה, שטיחים, רהיטים. אמרתי לערבים שם, קחו הכל, לא רוצה כלום מהבניין הזה. כל מה שלא תיקחו, אני שורף הכל. אלפים של דולרים רהיטים בכל כנסייה יש שם. אסור ליהנות מזה, אפילו לשבת על זה, פעם אחת. אם עכשיו יוציאו איזה ספה משם לרחוב, אתה עייף,
אתה רוצה לשבת על זה, אסור לשבת על זה. שום דבר של העבודה זרה שלהם. אסור לדרוך בתוך כנסייה, או בית כנסת רפורמי, או בית כנסת קונסרבטיבי. מסגד מותר. בית כנסת רפורמי אסור לדרוך. שמעתם כזה דבר? כנסייה קל וחומר, אין על מה לדבר, או כל ההינדואיסטים והבודהיסטים, זה בכלל. ושם נטו עבודה זרה. עוד שאלות לפני שמסיימים, כן. כן. סליחה, אני הבטחתי לא את אחריו, כן? בכל רם. כן, יש שלושה רבנים שלפני קרוב ל-30 שנה נסעו לאומן והביאו את הגופה של רבי נחמן מברסלב לצפת וקברו אותו בבית הקברות, איפה שערי הקרדוש קבור. יש על זה וידאו ביוטיוב, אתה יכול לראות את זה. מראיינים את אחד מהם שנשאר בחיים ואומרים לו, אתה הבאת אותו? אומר, אני בידיים שלי קברתי אותו. יודעים, יודעים, הרב בניהו לפני 7 שנים כבר אמר את זה. יודעים, הרבה רבנים יודעים. וגם מישהו אמר לי שגם הרבנים של ברסלב יודעים מזה. זה סוכני הנסיעות עושים מיליונים. סוכני הנסיעות עושים פרופוגנדה. מה חשבת? לפני 30 שנה היו נוסעים 12 איש, איך פתאום כולם נוסעים? מה, לפני 12 שנה לא ידעו, ראש השנה בלי רבנו, ראש השנה שלי מעל הכל, כל הסיסמאות האלה שהם המציאו. למה זה? הרי היו תלמידי חכמים גדולים פעם בברסלב. אתה יודע, היו רציניים בדורות הקודמים, לפני 60, 70, 80 שנה. לא ילדים ככה בעלי תשובה פה מהרחוב בני 18. דבר איתך, אנשים שגמרו את כל השס כמה פעמים. אף אחד מהם לא נסע לאומן מעולם. אף אחד. מי נסע בראש השנה לאומן? מניין בקושי היה, 12 איש היה. מה אתה רוצה יותר מזה? פתאום הסוכני הנסיעות עלו על זה, נהיה גימיק, התחילו להפיץ וזה, ואנשים התחילו לקנות כרטיסים כמו משוגעים. בהתחלה זה היה $100, עכשיו זה $1,000. בכל שער השנה $100 כרטיס. מהגיע ראש השנה הם קוראים אותך פי 10. אני לא ראיתי מעולם רב גדול הולך לשם. שלהם, בסדר. רב חיים קניאסקי הלך לשם, הרב עובדיה הלך לשם, רב בן ציון אבא שאול הלך לשם, רב אלישיב הלך לשם, הרב אוזנר הלך לשם, עוד 500 גדולי הדור במאה השנה האחרונות שחיו שם, אחד לא דרך שם. מה שאתה קורא רבנים גדולים, כנראה הם לא כל כך גדולים כמו אלה שמניתי. שאחד מאלה שמניתי ילך לשם, אני אשתוק ולא תשמע ממני מילה יותר בנושא. אותו דבר שאלו אותי על הציציות שצובעים אותם בתכלת. נכון, יש עכשיו הרבה אנשים, אתה רואה אותם את הציציות שלהם צבועות בתכלת? אז אנשים באים שואלים אותי, זה אמיתי, לא אמיתי, זה אומר כן, זה אומר לא, ויכוחים. אני אמרתי להם, אני לימדו אותי דבר אחד. יש עכשיו חידוש בעולם, חידוש, דבר שלא היה. צריכים לראות אם יש איזה גדול דור שעושה את זה. הרב עובדיה צבא לכחול? לא. הרב בן ציון צבא? לא. הרב חיים קניאבסקי צבא? לא. סטייפלר? מישהו. מישהו מגדולי הדור צבא? שיביאו לי אחד, יגידו לי הרב סופר, מישיבת כף החיים, צבא לכחול. אז אני אגיד, יש על מי לסמוך. הרב ווזנר צבא לכחול. יאללה. יש תלמיד חכם ענק, הוא כנראה בירר. אני לא ראיתי אף תלמיד חכם גדול צובע. חוץ מאלה שהתחילו ככה למכור ולעשות ביזנס. מובן? כל דבר שממציאים, לך מהר לגדולי הדור, תגיד, המציאו משהו חדש פה עכשיו. לא ראינו כזה דבר מעולם שעשו כאלה דברים. לעשות? תראה שיגידו לך שלא. כן, את, כן. אני אגיד לך מה, יש לי הרבה מה להגיד בפוליטיקה, אבל אני יודע שאם אני אכנס לפוליטיקה, זה הסוף שלי. כי קודם כל זה מושב לצין. דבר שני, קשה מאוד לשבת עם כל כך הרבה רשעים כל יום באותו מקום, זה לא דבר פשוט. מילא, לפעמים אני בא לשיעור, יש כאלה אנשים שונאי דעת, שעתיים אני בשיעור, הם יושבים, הם לא מדברים, אני לא מרגיש אותם. שם אני צריך להתווכח עם אחמד טיבי. את חושבת שאני אוכל להיות שם בלי לחנוק אותו?
אז זהו, אז אני אומר, אז זה לא כל כך פשוט. אני יכול, אני, יש כמה חברי כנסת שאני מייעץ להם מה לעשות. מיודדים איתי, ואני אומר להם, תעשה ככה, וחוק אחד גם אחד העבירו. כן, אז אני אומר לך שעדיף להשפיע מבחוץ. עדיף שאני אתן את הנאומים שלי ואת הדרשות, ואנשים חותכים את זה, ושמים את זה בפייסבוק וביוטיוב, וזה הולך לעשרות אלפי אנשים, וגם החברי כנסת רואים. עובדה שחלק מהם שנפגשתי איתם, הם הכירו אותי טוב מאוד, והם ידעו על מה דיברתי וזה וכו', והוא אומר, ראיתי את הסרטון שלך על זה, וראיתי את זה, ושמעתי על זה. זה מגיע היום לכולם. גם ביבי הבין היום שהתקשורת העוינת בחיים לא ידברו בעד הימין. הוא מצא שיטה, הוא מדבר אל העם בפייסבוק. מספר להם באמת מה קורה. הם אכלו אותה, הוא עוקף אותם. עד היום הם סוגרים, מעלילים, שקרים, חקירות, מי יודע מה האמת? הם מוסיפים מה שבא להם. גם עליי, כל שני וחמישי הם ממציאים סיפור חדש. אז עליי כתבו כותרת בוואלה, תשמעי איזה כותרת. הרב המפורסם, למה הם כותבים עליי מפורסם? מה, הם רוצים לשבח אותי? מה פתאום? בשביל שאנשים יקראו את הכתבה. אם יגידו הרב מעין חרוד, לא מכירים מזה. אז הם כל עוקבים, הרב הפופולרי מהפייסבוק, טוען. שמעי טוב מה הם כותבים. אנשים החילוניות הצטלמו בעירום עבור הנאצים. שמעת איזה סילוף? יעני, אני טענתי שהמסכנות האלה שאני בוכה עליהם יום ולילה, הם אמרו, בואי נא, אדולף, צלם אותי לפני שאתה הורג אותי. ככה הם הציגו את זה. תראי איזה נבלות. גם כשמשקרים צריך קצת גבול. שלחתי להם אימייל, אמרתי להם, אני אמרתי, זה הציטוט, וזה מה שאתם כתבתם. אתם מסתכנים בתביעה. 10 שניות זה ירד. 10 שניות זה ירד. הם הורידו את זה מיד, למה הם הבינו, אני אתבע אותם על מיליונים, הם יפסידו. אבל אני רק מראה לך, אני כמובן אין לי זמן לבתי משפט חילוניים, לתבוע אנשים. מי שתובע בבית משפט של חילונים, אין לו חלק לעולם הבא. והוא לא מצטרף למניין. ואסור לעשות איתו ביזנס, ולא מתחתנים עם הילדים שלו, ולא אומרים לו שלום אפילו, הוא נקרא מוסר. נכון שאת הרשעים האלה, הם לא יבואו לבית דין. אם תגיד לעיתון, אני רוצה לתבוע אתכם בבית דין של הרב קרליץ, הם יבואו? הם לא יבואו. אף על פי כן, הולכים לבית דין, אומרים, תשלחו להם הזמנה. הם לא באים, פעם, פעמיים, שלוש, הבית דין נותן לך הרשעה. לך לבית משפט שלהם, ששם הם יפסידו. אבל ככה על דעת עצמך לתבוע אנשים? אי אפשר להיכנס לשם. את יודעת, בית משפט חילוני אסור לשים שם מזוזה. מי ששם שם מזוזה זה עבירה, הוא יקבל על זה עונש. אסור לשים שם מזוזה. בית בושת גם אסור לשים מזוזה. אם יש מכוני ליווי, גם שם שמים מזוזות החוצפנים האלה. מביאים לשם כל מיני גויות מאוקראינה, כל היום שם מעשה סדום, ושמים בחדרים את שם השם ככה, איזה ביזיון. חנויות חזיר פה של הרוסים, גם שם יש מזוזות. מוכרים שפנים, שרימפס וחזירים, ומזוזה עומדת ליד השלט. אפשר לסבול את החרפה הזאת? תגידו לי. זה המדינת היהודים נהיה פה. עוד שאלות שמה בסוף? כן. בקול רם, אני לא שומע כל כך טוב. כן. אפשר ללכת להתפלל בקברות צדיקים, אבל כשמתפללים שם צריכים להגיד שהזכות של הצדיק שקברו פה תעמוד בעדי, לא שאני מתפלל לצדיק, חס וחלילה, תציל אותי, תעזור לי, תשלח לי כסף, זה צריכים להתפלל להשם. אבל הזכות שלו, זכותו של הבבא סאלי או של הרב הזה שקבור פה, שהיא תעמוד בעדי. למה? הוא צדיק. והתפילות, אם הוא באמת יתפלל בעדי ויזכיר אותי בשמיים, אז התפילות שלי יגיעו הרבה יותר מהר, כי הוא עורך דין טוב.
אבל חס וחלילה, חס ושלום, לא להתפלל לרב שקבור שם, תציל אותי, תרפא לי את הילד, זה עבודה זרה. ככה נוצרים מתפללים ליושקה. מתפללים ליושקה. שאלה אחרונה להיום, אבל היא צריכה להיות טובה מאוד. כן. תראה, יש שתי דרכים להילחם. אחד זה כל הזמן לענות, וזה אף פעם לא ייגמר. אתה תענה, הם יענו, אתה תענה, הם יענו, וזה יימשך עוד 20 שנה. והדרך הטובה יותר היא, בהרבה יותר טובה, היא פשוט להגיד, ריבונו של עולם, אשליך יאהבך על השם, אני משליך הכל עליך. לא עונה להם יותר, לא מדבר על זה, מקבל על עצמי דממה מוחלטת. הם ידברו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, שבע, התייאשו, רואים שאתה לא מגיב, לא עונה, אז אין על מי לדבר, אז ישתקו גם הם, ויגמר הכל. הבנת? הכי טוב כך. עכשיו במיוחד כדאי לך לעשות את זה, כדאי לך עכשיו, למה? בגלל שעכשיו אמרתי לכם, עצה לאלול, המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. עכשיו, לפני יום הדין, שבועיים לפני, אני שותק. אתה כבר תעשה סדר, אני לא מגיב יותר. ואז תראה ישועות גדולות. אני רוצה לסיים בהודעה, שתי הודעות. יש לנו כאן ציציות, מי שיסכים לשים על עצמו ציצית, מי שאין לו ציצית, יקבל גם את ה-USB, את הדיסק און קי, עם איזה 1,000 שעות של דרשות שלי, של כל השנים, עם וידאו גם, אצל שמואל כהן כאן במרכז פה, עומד עם הציציות מוכן. ויש את יואל הצדיק שעשינו את הערב הזה לעילוי נשמת אמו, שנפטרה לפני בערך חודש, כמה זה? חודש וחצי? חודשיים? נפטרה בדרכה לחול, ועשינו את הערב הזה לעילוי נשמתה, שהדרשות האלה עוזרות מאוד לנפטרים, ועכשיו יגידו על זה קדיש על ישראל, זה מאוד עוזר לנשמה. יואל עצמו, הוא מתלווה אליי כמעט כל ערב, מאז שהתחלתי לתת דרשות פה בארץ, לפני כמה שנים, הוא היה כמעט בכל הדרשות, הוא שם דוכן בחוץ עם קערה, אנשים תורמים לו כסף בכניסה וביציאה, יש לנו כמובן דיסקים שאנחנו נותנים בחינם, בלי הגבלה, כל מה שיש לנו, והדיסקים האלה עולים כסף, אנשים תורמים, ובכסף הזה אנחנו מחלקים דיסקים בכל פינה. אתם רואים, אנשים שולחים לי מכל הארץ תמונות, איפה שהם לא יהיו, באילת, תמונות, שולחנות, פה, תחנת דלק, אני מקבל מכל העולם תמונות, שאנשים, אפילו לקחו אנשים לאוקרה, אפילו באומן, על הקבר של רבי נחמן מברסלב, איזה ברסלב אחד צילם אותי ושלח לי. אומר לי, אחלה זיווג. מסילת ישרים, ממש בציון. אז אתה רואה שזה מגיע למקומות שלא חלמת אפילו. וכל מי שמשתתף במצווה הזאת, קונה לו מיליוני זכויות. זה לא צחוק. אתה נותן 200, 300, 500 שקל, אפילו שטרחת על זה כמה ימים, אבל אתה קונה מיליונים של זכויות ליום הדין. מה זה צחוק? אנשים חוזרים בתשובה, אנשים שומרים שבת, אנשים זה, אנשים פה. היום הייתי אצל הרב בן פורט, דיברתי, סיפרתי לו על הפרויקט של הדיסקים. הוא אומר לי אישית, מה איתך? יש לי תלמיד פה מהדיסקים שלך בישיבה, ועוד אחד מאילת אמר לי שהוא חזר בתשובה על זה. אפילו זה מגיע אליי, זה הגיע לרב אפילו שאנשים חזרו בתשובה מהדיסקים האלה. זה חד וחלק, אתם יכולים לשאול את הצוות שלנו בפייסבוק. הגענו כבר קרוב לרבע מיליון איש. מדינה כזאת קטנה, בדפים של העברית. 95 אלף, 30 אלף, 25 אלף, עוד 26 אלף, עוד 30 אלף, עוד 8 אלף. מסתבר כבר לרבע מיליון אנשים. וכל הזמן שולחים להם דברי תורה, וערוצי יוטיוב במאות, ועוד קרוב לשני מיליון דיסקים חילקנו פה חינם. 100,000, מיליון, עכשיו 500,000, ועוד כל מה שאנחנו בעצמנו מייצרים וחילקנו במשך השנים, קרוב לשני מיליון דיסקים. זה מהפכה, זה לא היה בהיסטוריה כזה דבר, מה שעשינו פה.
ותדעו לכם, כל הבחורים האלה, זה שמואל כהן, אתם רואים אותו? הוא לא פספס דרשה אחת שלי. עשיתי פה קרוב ל-20 דרשות ב-20 ימים האחרונים. בכל הדרשות הוא היה. הוא לא מקבל כסף, הכל בהתנדבות. עוזב את האישה, את הילדים. היה לנו עכשיו שבתון אצלהם בבית הכנסת, הוא ארגן ביחד עם הנשיא של בית הכנסת שלומי. 500 איש ביבנה, בית כנסת הזה, כמה הוא גדול? עוד יותר גדול שם. מפוצץ אנשים, הוסיפו מלא כיסאות ונשים למעלה. כל השבת רצוף דרשות. אנשים קיבלו איפנות שם. איזה הודעות כבר קיבלנו היום. את כל החיים של הבן אדם מתהפך. ביום שישי בערב באים המון מחללי שבת. נתתי שם דרשה על שבת, אנשים יצאו משם עמומים. זה הדרך להחזיר בתשובה, אין דרך אחרת. סתם ללטף אנשים ולהגיד לו, חמודי, איזה צדיק אתה, בסוף הוא ימות מחלל שבת ויאבד את הכל. זו הדרך, רבותיי. יואל ביציאה, כדאי לכם, אני אומר, אני מבטיח לכם, זו ההשקעה הכי טובה שתעשו אי פעם בחיים. כל המעשרות שלכם, אפשר גם להיכנס אצלי באתר, ויש שם הוראות קבע עם פייפל, ריקארינג, זה נקרא סאבסקרייב, אתה מכניס סכום חודשי, זה מחייב את הכרטיס אשראי, ואתה נהיה שותף בכל הפעילות גם בעולם. זה לא רק פה, הנה, אני חוזר מפה עכשיו. שבוע אחרי שאני נוחת, אני כבר אהיה בפלורידה, במיאמי. נכנס ראש השנה, כמה ימים לפני ראש השנה, יש לי סמינר עם הרב זמיר כהן, ועוד כמה רבנים חשובים בקונטיקט. מיד אחרי כיפור, אחרי סוכות, אני נוסע לקוסטריקה. שבתון, כמה ימים בקוסטריקה, יש שם מאות ישראלים עבודים, נשואים לגויות, מה הולך שם, חוף הים, אחד לוקח אותי אישית לקוסטריקה, גומרים בקוסטריקה, נוסעים למונטריאול, קנדה, גם כן כמה ימים, עושים שם מהפכה, לוקחים איתנו ארגזים של דיסקים, אין לכם מושג כמה אנשים חוזרים בתשובה, במקומות שלא חלמתם, אפילו גויים מתגיירים, הייתי בקנדה, במונטריאול, נתנו לי דירה של איזה דוקטור, הוא נסע לחופשה, אמרו לי תשעה שם בשבת, שמעו טוב, בגדלי מגורים, גורדי שחקים כמעט, חניה יש לאוטו, יורד קצת גשם, אני יורד עם העוזר שלי שהסיע אותי לשם, זה 7 שעות נסיעה מניו יורק למונטריאול, מאיפה שאנחנו גרים. אנחנו עכשיו יורדים, שמים את הדברים בבגאז', אני רואה איזה אחד מרחוק עם כלב, הולך ברחוב, מעבר לכביש בכלל, אולי 100 מטר ממני, הולך לכיווני ככה בהתרגשות. אני למדתי שפת גוף, קלטתי כבר משם שהוא בא אליי, לאן הוא הולך? לפי ההליכה, הוא מגיע אליי, הבן אדם מתחיל לפקוד, גוי, הפכת לי את כל החיים, הייתי מיניסטר נוצרי. הבן אדם מתגייר, זקן, ציציות, כל פעם, אני מגיע למונטריאול, הוא רץ ברחוב, הוא הלך במונטריאול, ברחוב, לא עכשיו, הוא במקרה אני, קלט אותי מעבר לכביש, הוא רץ. אני הולך לפעמים בשדות תעופה, באים אליי שוטרים גויים בסקיורטי, בתוך הטרמינל, אלה שבודקים במכונות, לאן אתה הולך, כבוד הרב? נסעתי ללונדון, עשו לי שם הרבה צרות, השמאלנים, שאני לא אבוא. ככה, סתם מפחד, הוא יודע, יש שם המהפכה, הוא נלחם. אחרי שבועיים של בלגן, ברוך השם, יש לי 10 הרצאות ב3 ימים בלונדון. אני לוקח 2 מזוודות ענקיות מלאות בדיסקים, 4,000 דיסקים. אני בדרך לשדה תעופה, פקקים, אין סיכוי להספיק לטיסה. טיסה יום 5 בלילה נוחתת בלונדון יום 6. אין, עכשיו אני לא אשיג שום טיסה. אני חושב מה לעשות, אני לא אספיק. אני מתקשר לבן אדם שהזמין אותי ללונדון, תגיד לי, בדקת אולי במקרה הטיסה נדחתה? הוא אומר לי, אוי, שכחתי להגיד לך, ביטלו לך את הטיסה. אני אומר לו, מה זאת אומרת? אני הורק את עצמי שעתיים בתנועה, ביטלו לי את הטיסה? הוא אומר, אל תדאג, שמו אותך על טיסה אחרת. מתי? שמחתי, חשבתי, אולי הרווחתי איזה שעה. 30 שעות קודם. אמר, טוב שאתה אומר לי, אין סיכוי בכלל. אומר, מה, אחרי כל מה שנלחמתי פה בכל הרשעים, אתה אומר לי, אין סיכוי? אתה יודע מה יקרה פה אם אתה לא תגיע? אומר, מה אני אעשה עכשיו? אין סיכוי. אמרתי, אני אכנה ממול הטרמינל, ישלם פי 10 על החנייה. לא אכפת לי, אולי אני עושה השתדלות.
אני נכנס לתוך הטרמינל, חשכו עיניי. מעל 50 איש עומדים בתור עם המזוודות. עכשיו יש לי שתי מזוודות ענקיות, אני חושב, אני אומר, אולי אני אשים פה את המזוודות פה בצד, עם כל הדיסקים, $4,000 הלך לזבל, לפחות אני אספיק לטיסה. אחר כך אני חושב לעצמי, בשביל מה אני נוסע לשם בלי דיסקים? הרי הדיסקים עושים את כל העבודה אחרי זה. מה אני עושה? אני שובר את הראש, מיואש, מאין יבוא עזרי. פתאום אחד תופח לי על השכם, רביי, קנדי איירפורט, מיליון איש הולכים, באים, הוא יצא ממעלית מאחריי, זיהה אותי מאחורה בפרופיל, תופח לי על השכם מאחורה, רביי! אני מסתובב, רואה גוי, עגיל, שפם, שם של איטלקי, בקנדי. אני אומר לו, יס, היי, where are you heading to? לאן אתה טס? אני מצביע לו על התור, אני אומר, אני אמור לטוס ללונדון. אבל תראה, אני עכשיו, טיסה שלי עוד חצי שעה, ותראה איזה תור יש פה, ועוד אני צריך לעבור בסקיורטי, אין שום סיכוי. רביי, בשביל מה יש לך אותי? בוא איתי, פתח את החבל, הכניס אותי, אין 50 איש תור, כבר שעה המתנה הלך. הכניס אותי לפקיד, היה איזה הודי אחד שם, מהר תדפיס לו. זה, עכשיו אני, יש לי מזוודות, לפחות $200 על כל אחת, צריך לשלם על המשקל. אתה יודע מה זה מזוודה כזאת מלאה בדיסקים, כמה היא שוקלת? הייתי צריך לשלם $100 רק על המשקל. גם משמיים נפטרתי גם מזה. צ'יק צ'ק, הוא לא בדק בכלל. הכניס את המזוודות, נתן לי כרטיס, אומר לי, אני מחכה לך שם. ציים פה, אני עומד שם. הכניס אותי איפה שמכניסים את הראשי ממשלה. תוך 10 דקות אני יושב בטיסה, עוד חיכיתי 20 דקות. אמרתי, נס כזה לא היה מעולם כזה דבר. עכשיו אמרתי לו, אני רוצה לצלם אותך. אומר, אסור, אסור לצלם פה את השוטרים. אמרתי, טוב, אני לפחות ארשום את השם שלך. כשאני אתחיל את הדרשה שלי בלונדון, אני אספר את הנס שהיה, אני אודה לך. הוא אומר לי, באמת יש לך מזל. הוא ראה אותי ביוטיוב. הוא אומר לי, באמת יש לך מזל. היום זה היום האחרון שלי פה. מעבירים אותי מחר לאטלנטה. אחרי כל זה אמרתי לעצמי, וואלה, אולי זה היה אליהו הנביא. מאיפה אני יודע מי זה? מה הסיכוי שגוי כזה עם שפם ועגיל, גוי כזה שוטר, פתאום בקיא בדרשות שלי, מכיר אותי, לאן אתה טס? איך תדע? איך אומרים שבוע המשיח, יתברר גם זה. אבל באמת הודיתי לו בדרשה, בלונדון, נס כזה. ניסים, השם מראה לנו כל רגע ורגע. אבל לצערנו, לדאבוננו, ניסים לא מחזירים בתשובה. בן אדם שלא ילחם בתאוות שלו, בכל הרוע שיש בו, בקינה, בצרות עין, בכל הלשון הרע שמתקתקים באינטרנט, בכל הזמן לאחל רע לאנשים, לשמוח שהם נופלים, לקנות שמישהו תפס איזה חוזה או שפתח איזה חנות טובה. זה העונשים הכי קשים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. כי זה נטו רוע ללא סיבה. כל שאר הדברים תוכל עוד לצייץ. גדלתי בדיזינגוף, גדלתי בקיבוץ, הורים כופרים, הייתי ככה, שמו אותי בבית ספר של כופרים, בצבא, כל מיני סיפורים. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד לך, בסדר, בסדר. אבל מה עם זה שרצחת אנשים סתם מקנאה כל יום באינטרנט? כלל, ממציאה להם עלילות. מה יש לך להגיד על זה? נסתמו כל הטענות. מילא תרש את האדם הגון, תראה שאתה ישר, תראה שאתה לא רוצח אנשים עם הפה והידיים שלך. תתקן כל כך הרבה דברים, יעזרו לך גם משמיים להיות צדיק, אל תדאג. אנשים טובים זוכים לחזור בתשובה, אני ראיתי את זה לאורך כל השנים. אנשים רעים, לפעמים מונעים מהם משמיים, אין להם זכות. יהי רצון שאנחנו, לא לשכוח, שמואל ציציות, יואל תרומה לדיסקים ולקחת גם דיסקים לחלק. יהי רצון שהשיעור הזה גם יעזור לאמו של יואל לעשות לה נחת רוח בשמיים, לכל הנפטרים האחרים, נזכה להתקרב להבינו שבשמיים סיימתי את המסע הזה, מחר אני חוזר בעזרת השם. בנובמבר אנחנו נעשה אולי סמינר בירושלים עם הרב יגאל כהן והרב בן פורט. עד אז,
שלושה חודשים של הימים הנוראים וסוכות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.